ערב טוב, העונג והכבוד שלי להיות כאן הלילה בקריית ביאליק. לפני 9 חודשים הייתי כאן ויצא לי פה אחת הדרשות הכי חזקות שעשיתי אי פעם. כבר הגיע לעשרות אלפי צפיות והשפיע על המון אנשים. אז מקווה שהלילה, אם יהיה 50% מה שהיה פעם שעברה, זה היה 4 שעות. אתם זוכרים את זה או לא? ועוד נשארנו לדבר כאן עוד שעה אחרי זה. ברוך השם. טוב, השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת אורלי בת אסתר, שולמית בת פרחה, שולמית בת סעדה, לעילוי נשמת שלמה פדידה בן חביבה, לעילוי נשמת שלמה בן מחלוף קבסה, ולרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, לדולי מסודי בת רוחמה, אסתר הדסה בת מסודי דולי. והצלחת משפחת ממן, המארחים היקרים, שיצליחו בכל מכל כל, וכל שאר השמות שאתם רוצים להוסיף כלולים ביניהם. טוב, לא ידעתי על מה לדבר, אז עכשיו לפני כמה דקות שמעתי שאולי יהיו כאן חבר'ה שצריכים ככה איזה דחיפה, איזה חיזוק. אולי, אבל אני לפני זה רוצה באמת לוודא שיש כאלה חבר'ה, שלא נדבר על דברים למתחילים, בסוף יגידו, מה זה, אנחנו רבנים, על מה דיברת? כן, אני רואה פה כמה... כל המטרה של ה... פה זה מתחילים? כל המטרה שפה זה החיזוק. אתם יודעים, העולם הזה נקרא עולם מלשון אעלם, תעלומה. העולם הזה הוא תעלומה. כמעט אין דבר אחד בעולם שהוא ברור ב-100%. לאדם שלא מקושר לבורא עולם ולתורה, אין שום ידע בכלום, אפילו 1%, כלום, 0% ידע. מי שמקושר לבורא עולם וקורא בתורה ולומד ותלמוד, תורה שבעל פה, יש לו 1% מסוים של ידע, לא 100%. יכול להגיע ל-20%, 30%, 50% אפילו, אבל בוודאי אין לו ידע אבסולוטי מלא. לא שומעים טוב, הרמקול הזה יש לו בעיה. ודאי אין לו ידע אבסולוטי מלא, חזק וברוך. אין לו ידע מלא בכל הסוגיות מאלף עד תף. אין, כמעט ואין כאלה אנשים. היו באמת בדורות הקודמים אנשים שהגיעו למדרגות הכי גבוהות, אפילו הם לא ידעו הכל. למשל משה רבנו, שדיבר עם הקדוש ברוך הוא פה אל פה. לא קם עוד נביא כמשה. מה זה לא קם? היה צריך להיות כתוב לא היה עוד נביא כמשה, או לא יהיה עוד נביא כמשה. מה זה לא קם? הרמז פה הוא שהנביא היחיד שיכול היה לדבר עם השם בזמן שהוא ער ועומד על הרגליים בהכרה זה משה. כל שאר הנביאים היו צריכים בחלום, הם ישנים ואז השם מדבר איתם. זו מדרגה קצת יותר נמוכה. אבל משה היחיד שעמד על רגליו ודיבר עם השם וקיבל ממנו נבואות. ואפילו משה התקשה בכמה דברים. לא היו ברורים לו. שאל את הקדוש ברוך הוא, הרי נינה את כבודיך, למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, כל מיני שאלות שמשה שאל. כמובן למשה היה מורה פרטי, אז הוא לימד אותו, הסביר לו הכל. בסופו של דבר הוא כן הבין. אבל אנחנו, אחרי 3,300 שנה ממתן תורה, בכל דור ודור החוכמה שלנו הלכה וירדה, ואין דור זהה לדור הקודם. הדור הולך ופוחת, זה אפילו החילונים מבינים. אני זוכר שהייתי בבית ספר יסודי, המורה לספרות אמרה, דור הולך ופוחת. זה אני זוכר לפני 40 שנה. זה מבינים. הדור של אז לא היה כמו הדור הקודם, והדור הקודם לא כמו הדור הקודם. החילונים של היום זה לא החילונים של פעם. חילוני לפני 40 שנה היה ב-100 דרגות יותר ברמה מחילוני של היום. גם חרדי שלפני 40 שנה הוא ברמה הרבה יותר גבוהה מחרדי של היום. גם הרבנים שלפני 200 שנה הם הרבה יותר ברמה מהרבנים של היום.
אין מה לעשות, מאז ומעולם העולם הולך ומדרדר עד שמגיע לשפל הכי גדול שאפשר, ואז יהיה המהפך. אני אסביר את מה, את דבריי, מה פירוש? שזורקים כדור טניס ממאה קומות. הוא יורד, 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 יורד. מה יקרה שהוא מגיע לתחתית? אחרי שהוא פגע בתחתית, הוא מתחיל לעלות חזרה. זה מה שיקרה בביאת משיח. הירידה תהיה דרסטית ומסיבית. הגמרא הביאה במסכת סוטה כל מיני סימנים שהולכים להיות לפני ביאת משיח. בזמן שהם נכתבו בתלמוד, הם היו בגדר הזיה. היית צריך להיות הזוי כדי לכתוב כאלה דברים. כי אפילו לפני 50 שנה הדברים האלה לא התקיימו. מי חלם שיהיו כאלה דברים? הגמרא כבר אמרה, תדע לך, היום בימינו אבא רק עובר ליד הילדים, הם עומדים דום. אבא מדבר, לעולם ילד לא יתפרץ לדבריו. אבא יושב בכיסא, אף ילד לא יעיז לשבת במקומו. קלה מכבדת את אמא של בעלה, את חמתה, בדיוק כמו את אמא שלה. וידעו לכבד. ואנשים כיבדו חכמים, ואנשים כיבדו מאוד את התורה, ודרך ארץ לכולם היה, ומילה זה הייתה מילה, זמן זה זמן, התחייבות זה התחייבות, תשלומים, אף פעם לא היה בעיות, נדיר מאוד שהיה אדם לא ישר. זה היה עולם אחר לגמרי. לא הייתה אישה אחת בכל העולם שתעיז לחשוף מילימטר מהגוף שלה ברחוב, אפילו לא הגויות. זה לא צריך ללכת 2,000 שנה, זה לפני 100 שנה. יש לי תמונה ששמתי בפייסבוק בחוף בסאוט קרוליינה בארצות הברית, מרטל ביץ', יצא לי פעם לעשות שם שבתון, יש שם קצת יהודים. מרטל ביץ', סאוט קרוליינה, שהיום זה אחד המקומות הכי פרוצים בעולם. מי שירד שם לחוף מתחייב בנפשו, הלכה לו הנשמה, מה שהולך שם. לפני 100 שנה, שנת 1900, 120 שנה, נשים שם גויות היו באות לים עם סמלות כמו של קלה, מכוסות מכף רגל ועד ראש, הכובעים שלהם ורשת שמכסה את הפנים, שבטעות לא יעבור גבר ויסתכל עליה, ועוד הייתה להם מטריה, שאם היה עובר משם איזה מישהו לא הגון, היו מורידות את המטריה ככה להחביא את הפרצוף, כן? ואם הייתה רוצה אישה להתרחץ במים, בתוך המים היו ביטנים, כמו חדרים, מעץ. היא הייתה פותחת את הדלת, נכנסת עם הסמלה הזאת לתוכו, מורידה את הסמלה, שוחה בתוך החדר הזה, במים, לחדר הזה אין תחתית, אין רצפה. הייתה שוחה בתוך המים, מוקפת בארבע מחיצות, מתנגבת, מתלבשת ויוצאת. זה הגויות שלפני 120 שנה, 3-4 דורות אחורה. ככה היה כל העולם. לא רק אצל המוסלמים ואצל היהודים, אפילו אצל הנוצרים ככה היה. זאת אומרת, אפילו חילונים, היו חילונים לפני 100 שנה, חילוניות התחילה בערך לפני 220 שנה, בתקופת משה מנדלסון, שם רשעים מרכב. הוא הביא עלינו חורבן גדול מאוד. הוא היה רב אורתודוקסי שהתקלקל, הלך לאוניברסיטה של הכופרים, כל הילדים שלו הלכו בעקבותיו, כולם הכירו גויות, נוצריות, כולם התחתנו עם גויות והתנצרו. לא נשאר ממנו זכר. אבל הנזק שהוא עשה לעם ישראל, אין מילים לתאר את הנזק שהוא עשה. הוא הביא את ההתחלה של תנועת ההשכלה, שמיליוני יהודים במשך שנים רבות עזבו את הישיבות והלכו ללמוד באוניברסיטה עם חלום להיות דוקטור או איזה עורך דין או ארכיטקט או לא יודע מה. וההשלכות של זה היו שעם ישראל הפך מעם הנבחר ועם הקדוש, שכל העולם העריץ, לעם שהוא אחד העמים. זהו, אין בו כבר כמעט ייחודיות. יש גויים, יש חילונים, מתנהגים אותו דבר, אין שום הבדל. זה מה שנהיה היום, ש80% מהעם כבר היום לא מקושרים לתורה. רואים את זה, 80% מעם ישראל בערך מחללי שבת.
תראו, לפני 500 שנה, אם היית תופס יהודי בכל קצוות תבל, קודם כל לפני 500 שנה היית הופך את כל העולם, לא היית מוצא יהודי אחד שמחזיק כלב. האדם היה מעדיף למות מאשר לשרת כלב. היום יש פה יותר כלבים מאנשים במדינה הזאת. יש אנשים שלהם 7 כלבים. יש במדינה הזאת יותר כלבים מאנשים, שזה מעיד על רמת האנשים. שאם בן אדם, פרופסור באוניברסיטה, משרת קרב, כלב, אוסף את הצועה שלו ברחוב, זה מראה לך מבחינה רוחנית מי זה הבן אדם הזה. זה לא סתם. זה משמיים מגלגלים לך להיות עבד של כלב, שזה החיה הכי שפלה בכל העולם. לא מבחינה פיזית. מבחינה פיזית כלב משרת את האדם, הוא נאמן, הוא שומר על הבית. מבחינה רוחנית אין דבר יותר טמא מכלב בעולם, מכל בעלי החיים. הנפש הכי טמאה בעולם זה של כלב. בתורה יש בעולם 2 מיליון סוגי בעלי חיים שמכירים אותם. יש מאות סוגי קופים, מאות סוגי, אלפי סוגי ציפורים, פרפרים, דבורים, צירעות, כל מיני, בלי סוף. תהפוך דגים, מעל 40,000 סוגי דגים שמכירים. תהפוך את כל סוגי הדגים שנתקלנו בהם ואת כל סוגי החיות, מעל 2 מיליון. מתוך 2 מיליון ייצורים שיש בהם נפש, שהם חיים וזזים ומשמיעים קול, הכלב הוא התמה מכולם. אין יותר תמה ממנו. עד כדי כך שבורא עולם שברא את כל החיות, כותב בתורה, 2 דברים אני לא רוצה שתעיז להקריב בבית המקדש. בית המקדש זה קודש קודשים, שם מקריבים, זה מועיל עם ישראל, זה חפרה. כל דבר שאתה רוצה להקריב, כל הבהמות הטהורות, מקריבים, פרים, כבשים, עיל. אבל אם אדם עושה קניין חליפין, יש לו חזיר, והוא רוצה להחליף את החזיר בכבש. החבר שלו יש לו כבש, ולאדם הזה יש חזיר. אומר לו, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לתת לך את החזיר, אתה גוי, אתה אוכל חזיר, הנה, קח את החזיר ממני, תן לי במקומו כבש. הגוי מבסוט, מה, כבש, בסדר, הנה, תביא את החזיר, שמן, 300 קילו, יהיה ממנו הרבה סטייקים, קח כבש. עכשיו היהודי רוצה להביא את הכבש הזה לבית המקדש. הכבש הזה הוא תמורה של החזיר. הוא פעם היה חזיר, הכסף הזה נהפך עכשיו לכבש. מותר להקריב כזה דבר בבית המקדש? כן. אבל אם הוא מביא לגוי כלב, אומר, הנה, יש לי כלב חמוד, תראה איזה עיניים כחולות יפות, הבאתי אותו מאלסקה, שווה הרבה כסף, קח אותו, ותביא לי במקומו כבש. קח את הכלב, תן לי כבש, הגוי מבסוט, לקח את הכלב, הביא לו כבש, אי אפשר להקריב את הכבש הזה בית המקדש. הקדוש ברוך הוא אמר, כזה דבר, כזה טמא, שאפילו תמורתו אי אפשר להקריב. למה? הגלגולים של האנשים. הגלגולים של האנשים הכי רשעים בכל הגדורות מתגלגלים בכלבים. מה זאת אומרת גלגולים? יש כזה דבר שאדם נפטר, הקדוש ברוך הוא שולח את הגופה, את הנשמה שלו בגוף חדש. נולד כתינוק. עוד 70-80 שנה של חיים, ובתקווה שהפעם הוא יעמוד בניסיונות שיש לו ויעבור את הבחינה בהצלחה. אחרי כמה גלגולים שאדם חוזר בתור בן אדם, הוא מפסיק לחזור כבן אדם. לא יחזור כבן אדם לנצח. אז לפעמים הוא חוזר בגלגולים של חי צומח ודומם. הוא יכול לחזור בתוך עץ, הוא יכול לחזור בתוך אבן, הוא יכול לחזור בתור בעל חיים. עכשיו, מכל הבעלי חיים, אמרנו, כלב זה הגרוע מכולם. שלוקחים נשמה של יהודי, שזה הדבר הכי גבוה מבחינה רוחנית בעולם, ומדביקים אותה לנפש של כלב, אין יסורים יותר גדולים לנשמה של היהודי הזה מעונש כזה. אפילו גיהנום, שזה יותר גרוע מאושוויץ, פחות חמור מהאיסורים של הנשמה שמחברים אותה לנפש של כלב. למה? אני מדבר מבחינה רוחנית. זה לא קשור... דיסקנקטד. לא, אני מתקן.
ואפילו, זה לא, אני לא מדבר מבחינה גשמית, גם אם הכלב הזה חי חיים של מלך, נותנים לו מסאג'ים, והוא שוחה בבריכה, ואוכל בשרים כל יום, וטוב לו בחיים, ויש לו וטרינר צמוד, וגם נתנו לו ירושה שמנה, לכלב הזה. זה לא מוריד כהוא זה מהסבל של הנשמה שמדביקים אותה בנפש של כלב. מה הפירוש? עכשיו הנשמה נמצאת בכל הגוף של כל אחד ואחד מאיתנו. מה זה נשמה? נשמה זה רוח. רוח. ספיריט. רוח רוחנית. רוח לא יכול להחזיק בתוך כלים חורים. אם אתה מכניס רוח בתוך כלים חורים, היא דולפת החוצה כמו גז. הוא דולף. איך הנשמה נשארת בתוך הגוף? יש חורים באוזניים, חורים בנחיריים, חורים בפה, עוד חורים בגוף יש. איך הנשמה מחזיקה? זה כשכל פעם שאדם הולך לשירותים, יש ברכה על הנס הזה, שיצר את האדם בחוכמה, וברא בו נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שאם יסתם אחד מהם או אם פתח אחד מהם, אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. זאת אומרת, זה נס גמור. שהנקבים האלה שיש באדם משום somehow איך הם מחזיקים את הנשמה בתוך הגוף והנשמה לא דולפת. אבל מה באמת מחזיק את הנשמה בתוך הגוף? הנפש. מה זה הנפש? הדם. כתוב בתורה ששוחטים את הבהמות, אסור לאכול את הדם, לא תאכלו את הדם, כי הדם הוא הנפש. אסור לכם לאכול את הדם של החיות, לכן אחרי השחיטה מיד שמים מלח גס והמלח דרכו לשאוב את כל הנוזלים, לייבש את המקום. אחרי זה רוחצים וחותכים את זה לחתיכות ואוכלים את זה כגלת כשר. אבל חייבים לשים מלח, ומתי צריכים לשים את המלח? מקסימום עד 72 שעות מזמן השחיטה, כי אחר כך הדם נקרש וכבר אי אפשר יהיה להוציא אותו. אם לא הוצאת תוך 72 שעות את הדם מהבשר, והוא נספג ונקרש בפנים, אי אפשר לאכול את הבשר הזה. המלח מיד מוציא את הדם. לא תאכלו את הדם, כי הדם הוא הנפש. עכשיו, שהדם הוא בתוך גוף האדם, זה דם טהור. אם אדם אוכל כשר, אדם שאוכל אוכל כשר, האוכל מייצר דם. הדם הוא טהור, כי הוא נוצר על פי חוקי הבורא. הבורא קבע חוקים מבחינה רוחנית, יש דם טהור ויש דם טמא. גם אצל אישה, אם אישה עכשיו תיחתך פה ביד, זה דם טהור. אם יש לה נידה בזמן המחזור, זה דם טמא. מי שיראה את הדם הזה ואת הדם הזה, הוא לא יראה הבדל. אלא אם כן הוא חכם גדול שיודע. אבל אדם רגיל, יראה דם פה, ידם פה, הוא לא מבין את ההבדל. אבל יש דם שיצא ממקום טהור ויש דם שיצא ממקום טמא. אותו דבר אצל הבעלי חיים. ברגע שאתה שוחט ואוכל, אתה צריך להתפטר מהדם. אבל אצל האדם, הדם שיש לו בתוך הגוף, זה דם טהור אם הוא אוכל כשר. אם הוא לא אוכל כשר, אוכל טרפות, אוכל בכל מסעדה שרואה, אוכל חסה בלי לבדוק מלא בתולעים, כל הירק שהוא קונה מלא ברחשים בפנים בין העלים, כל אחד מהם זה חמישה איסורים מהתורה. אז האדם כזה, אדם שבגוף שלו טמא מאוד. והוא נהיה מטומטם. מה זה מטומטם? לא שהוא פחות חכם מבחינה מתמטית, או שהוא פחות מומחה במחשבים, או שהוא מבין פחות בפוליטיקה. לא. הוא נהיה מטומטם מבחינה רוחנית. התורה אומרת, ונתמתם בהם, אומרת הגמרא, מה זה נתמתם? נתמתם. תהיו מטומטמים. מטומטם, יש לו טמטום הלב. הוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע, בין טהור לטמא, בין חיובי לשלילי, מבחינה רוחנית. וזה מה שקורה פה לשמאלנים בארץ. כולם אוכלים טרפות, כולם אוכלים נבלות, כולם אוכלים תולעים, והדם שלהם הוא סופר סופר טמא, והם מעריצים מחבל חמאס רוצח ילדים, ושונאים רב חרדי קדוש וצדיק שכל חייו מקדיש למען בורא עולם. הם רואים רב, הם אלרגיים, הם רוצים להרוג אותו. הם רואים מחבל של החמאס, הם רצים לנשק לו את היד. איך ייתכן כזה דבר? התשובה היא, בגלל שהם אוכלים מאכלים אסורים, זה מטמטם להם את החשיבה הרוחנית. שוב, אותו שמאלני יכול להיות מדען במכון ויצמן ולהמציא תרופות, להמציא חיסונים,
להמציא אפליקציות שמשנות את העולם, להמציא כל מיני תוכנות, להמציא דברים בפיזיקה ובמתמטיקה ולקבל פרס נובל. אין שום סתירה. אני לא מדבר עכשיו על חוכמה חילונית, חוכמה כללית. זה לא משפיע. חוכמה תורנית, מי שלא אוכל אוכל כשר, אין לו יכולת להבין את האמת של בורא עולם. זה כמו שמכניסים במכונית דלק מטוסים. זה לא דלק של מכונית, דלק סילוני. מה יקרה למכונית? המכונית אמנם טיסה אולי קצת יותר חזק, אבל אחרי חודש הלך המנוע. למה? כי הדלק הזה לא מיועד למכונית. אם תכניס סולר במכונית רגילה, הלך המנוע. אם תכניס דלק במכונית של סולר, ילך המנוע. לכל דבר יש את האוכל שלו, כן? לא נותנים לכלב לאכול שוקולד. נותנים לו לאכול בשר ועצמות. לכל אחד ואחד יש את הדלק שמניע אותו. ויהודי יש דלק שמניע אותו. אצל גוי אין שום בעיה, יכול לאכול חזירים וטרפות. העיקר שזה יהיה בעל חיים שמת לפני שאכלו אותו. לא כמו הסינים, שהם אוכלים אותם כשהם חיים עדיין. את הג'וקים ואת התולעים ואת האכברים, הם עוד זזים בצלחת בזמן שהם בולים אותם. זה אסור גם לגויים. זה גם פוגע בגויים מבחינה רוחנית. אבל אם הוא נתן לאכבר מכה והרג אותו והוא מת, הוא לא צריך שחיטה, לא צריך כלום. אוכל אותו ככה, בתור נבלה, אין לו בעיה. אבל אם אוכל אותו כשהוא חי, הוא עובר על שבע מצוות בני נוח, שגם הגויים אסור להם לאכול חיות וחרקים שעדיין זזים ויש בהם עדיין נפש. רק אחרי שהם מתו, יצא הנפש כביכול, אז מותר להם לאכול את החיות. אז אפילו לגויים יש הוראות, אמנם זה הרבה יותר בקטן, אבל יש להם חוקים. גוי אסור לו לרצוח, גוי אסור לו לגנוב, גוי אסור לו לעבוד עבודה זרה, גוי צריך לעשות מערכת של חוקים ולציית לה, שהעולם לא יהיה אנדרלמוסיה, אסור לו לאכול עבר מן החי, צריך להאמין באל אחד ולכבד אותו. יש לגויים דינים. אסור לו לעשות גילוי עריות עם השבע קרובים שלו, עם הבת שלו, עם אמא שלו, אחותו. גם אצל הגויים, גם אסור הומוסקסואליות אצל הגויים, גם אצלם זה עונש מוות, לא רק בתורה, ואסור להם לקיים יחסים עם בעלי חיים. זאת אומרת, אתם רואים שהגויים הם לא בעלי חיים, יש להם מצוות הומניות של בני אדם. למשל, חיות יכולות לעשות מה שהם רוצים, אין להם דין, אין להם תורה, אין להם שכר ועונש, אף אחד לא ידון אותם, אכלת את זה או אכלת את זה, או קיימת יחסים עם זה או קיימת יחסים עם זאת. אין את זה אצל, אצל החיות, אבל אצל הגויים כן יש את זה. גוי שהלך דוגמה עם הבת שלו, זה גילוי עריות לגויים. כן, גוי שהלך עם בן נינו, זה עונש מוות. גוי שהלך עם בעל חיים, עונש מוות. יש אצל הגויים דברים שחלקם הם חמורים מאוד. אמנם כל זה זה רק שחקות שבע מצוות. בסך הכל, אם מסתכלים על הגויים, יש להם קרוב ל-60 מצוות, הכל ביחד. איך קפצנו ל-60? כל מצווה שהשכל האנושי מחייב אותו, הגויים חייבים בו. עשרת הדיברות שלהם זה שבע מצוות בני נוח. כמו שלנו יש את עשרת הדיברות ואת שאר המצוות. אבל כל מצווה שהשכל מחייב, הגויים חייבים בו. למשל, כבד את אביך ואת אמך. גוי צריך לכבד את ההורים שלו, להכיר להם טובה, לא לבזות אותם, לא להרביץ להם, לא לקלל אותם. כי זה דבר הגיוני, לא צריך להיות דתי כדי להבין את זה. אמנם אצל הגויים הדינים הם לא כמו יהודים, שאסור לך לשבת בכיסא של אבא שלך, או להתפרץ לדבריו, זה שונה אצלם, כי אין להם תורה שבעל פה. אבל כבוד שמקובל בחברה, הם מחויבים לתת להורים. אסור להם ללכלך את הרחובות, אסור להם להקות אחד את השני, אף על פי שזה לא כתוב במפורש, כיוון שאלה דברים שהשכל מחייב, גם הגויים חייבים בהם. גוי לא יכול לבוא אחרי 120 לשמיים, יגידו לו, למה היית כזה אדם אלים, מכניס לאנשים מגרופים, שובר להם שיניים ועצמות? אז מה יגיד הגוי? טוב, אני שמעתי שיש שבע מצוות בני נוח, אסור לרצוח. אף פעם לא רצחתי, אבל לשבור עצמות לא כתוב שאסור. יגידו לו, שוטה שכמוך, איפה ההיגיון שלך? מה זה, זה נראה לך דבר הגיוני? אז אין לכם דוגמה מזה. טוב, נחזור לעניין. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נחזור לעניין. אז באמת לפני 100,
20 שנה אי אפשר היה למצוא אישה אחת בכל העולם שתעיז לצאת בשרבולים קצרים לרחוב, בחזה חשוף, בגב חשוף, ברגליים חשופות. אישה שהייתה מעיזה לעשות איזה שנייה אחת, זה היה הסוף שלה ושל כל בני משפחתה. אף אחד לא היה מתחתן איתם, אף אחד לא היה מדבר איתם יותר. הם היו מוקצים מחמת המיוס. אני מדבר אצל הגויים. רשי הקדוש חי בצרפת, בפריס, לפני 900 שנה. רשי מעיד שכל הגויות בדורו כולם בתולות. הן עושות הרבה עבירות בסתר, אבל כולם מקפידות להגיע ליום החופה בתולות. ורשי זה לא במקום של מוסלמים, זה היה במקום של נוצרים. מוסלמים, אנחנו יודעים, יש להם דינים אדוקים בעניינים כאלה של בינו לבינה וכולי, הם למדו מהיהדות הרבה דברים. אבל הנוצרים זה כבר עולם אחר. אמנם הנוצרים של היום והנוצרים של פעם אין מה להשוות, כן? פעם הנוצרים היו פנאטים מבחינת דת. היום איזה מין נוצרים יש? תסתכל בעולם, אתה רואה אותם. זה לא מה שהיה. גם אצלם הדור הולך ויורד. אצל כל המגזרים. אבל מה שתדעו, שהעולם הלך והידרדר והידרדר עד שהגענו למציאות היום ש-80% מבני עמנו מנותק לחלוטין מבורא עולם. אין להם שום קשר איתו. אפילו לא דקה בשנה. יכול להיות חילוני חי פה בארץ, נכד של רב גדול ממרוקו, תימן, סוריה, אשכנז. סבא שלו היה איש קדוש לפני 60 שנה, 50, 40 שנה. והוא 100% אתאיסט אפיקורס שלא שומר מצווה אחת בשנה אפילו. יש כאלה גם מזוזות בבית אין להם. ויש כאלה גם הרחיקו לכת ואפילו ברית מילה לילדים שלהם מסרבים לעשות. ואלה שבכל זאת עושים ברית מילה, למה הם עושים? לא בגלל שהם מאמינים שזה מצווה וזה חיוב ומי שלא יעשה חלילה ימות צעיר וכל מה שכתוב בתורה, לא. אלא כי הם אומרים מה הילד ירגיש כשהוא יהיה במקלחות בצהל. בעוד 18 שנה, החיילים מתקלחים ביחד, פתאום יראו אחד שונה מהשאר, אז פוחדים לגרום לו להיות עכשיו, איך אומרים, הנושא לשיחה. אז הם פוחדים שהילד אחר כך יצטרך לעבור איזה משבר. אין שום קשר לתורה. יש כאלה שמאלנים וחילונים, שעושים ברית מילה מתוך אמונה בתורה. אני פעם שאלתי אחד מהם, שלחתי לו מכתב, תשובה לא קיבלתי כמובן, שלחתי לו מכתב לרשע הכי גדול שהיה בדור הקודם פה, מי הוא? יפה, הנה ידה ישר, לפיד. גם בדור הזה אולי זה אותו דבר, אבל תומי ויאיר. שלחתי לו מכתב, איך העזת לעשות ליאיר ברית מילה? לפי האמת, צריכים לדון אותך על ניסיון לרצח ולתת לך 20 שנה מאסר. כי הרי אתה אומר שהתורה זה כלום, ואין בורא עולם, ואין אמת, ואין מצוות, והכל שטויות. והלכת וחתכת חתיכת מהגוף של תינוק בן 8 ימים, הרי אם היית חותך לו את האוזן, היית יושב 20 שנה בבית סוהר, נכון? אז מה, איך פתאום אתה מסתובב חופשי ברחוב? צריכים לדון אותך על ניסיון לרצח. אלא מה, אתה כולך בלוף. אתה יודע שיש בורא לעולם, אתה יודע שברית מילה זה מצווה, הכל אתה יודע. בחרת להיות רשע. לא, אל תספרו שהוא יענה על כזה מכתב, כן? אבל המסר עבר. זה עזר משהו? שום דבר. לא עברו כמה חודשים, ראינו אותו בטלוויזיה, שואלים אותו, תגיד, מה אתה מאחל לעם ישראל לשנה החדשה? אני לא זוכר אם זה היה ראש השנה של היהודים או ראש השנה של הגויים. יכול להיות שזה היה סילבסטר בכלל, אני לא זוכר. אחד מהם, מה אתה מאחל לשנה החדשה של, של עם ישראל? מה הוא ענה? מה הוא ענה? מה הנבל הזה יעיז לענות לעיני כל העם? אתם יודעים? כן. הוא דיבר על הקדוש ברוך הוא, אסור אפילו להגיד את זה, שהוא ימות, ככה הוא אמר. זה מה שהיה לו נענות לכתב, לכתבת. הבנתם? יש חילונים ויש חילוני. יש חילוני מלא בתאוות, אכול ושתו כי מחר נמות, אבל מכבד, מכבד את הדעת.
מזמינים אותו לבר מצווה, שם כיפה, נכנס לבית כנסת, שם כיפה, נותן כבוד. מגיע לבית של דתיים, מתנהג בהתאם, יבוא אליו דתיים, ישתדל לתת להם אווירה שירגישו בנוח. זה חצי מהחילונים. והחצי השני, אויבי הדת, אויבי בורא עולם, יותר גרועים מאנטיוכוס וחבריו. רואים אותם בכנסת. אחוזי אימה, אנשי מרץ, אביגדור ליברמן, כל אלה הרשעים הארורים האלה, שונאי הדת במדרגות שאפילו היוונים האכזריים לא הגיעו. לא הגיעו. אם נותנים לאביגדור מילר עכשיו שתי כפתורים, כפתור ירוק וכפתור אדום, אומרים לו, אם תלחץ על הכפתור הזה, 1.5 מיליון חרדים במקום נשרפים למוות. ואם תלחץ על הכפתור הזה, הם יישארו חיים. אין לי צל של ספק שהוא לוחץ ושורף את כולם. צל של ספק אין לי. אתם יכולים לבדוק אותי במכונת אמת, אני לא אומר לכם משהו שאני לא מאמין בו. אין לי צל של ספק. לפיד, אני לא בטוח שהוא ילחץ. אולי הוא יתלבט, אולי כן, אולי לא. זה אני לא יודע. אמנם שונא את הדעת, הכל טוב ויפה, אבל אם ילחץ לשרוף 1.5 מיליון חרדים, אני לא בטוח. אבל ליברמן, אין לי צל של ספק שהוא בלי איסוס, בקפיצה, שבטעות לא התחרטו, הוא רץ עם שתי הידיים ולוחץ. ומה הוא יגיד אחרי זה? ברוך שפטרנו. ויהיו זה בערך 1.5 מיליון אנשים פה בעם שימחאו כפיים ויצעקו יש. אחר כך הם חוגגים חנוכה, הפלגמטים האלה. מה בדיוק אתה חוגג? תסביר לי. מה אתה חוגג? אתה מבין מה אתה חוגג? חנוכה זה ניצחון החרדים המועטים נגד האימפריה היוונית, שונאת התורה, נלחמו בכל ערכי התורה, ביהדות, בכל מה שהיהדות מסמלת. רצו לבטל שבת וברית מילה וראש חודש וחגים ותפילין. זה היוונים. הכמות הקטנה הזאת של חרדים שלא התייוונו, רוב העם התייוון. היה יהודה המכבי ולקחו כמה מאות אנשים שמסרו נפש. אנחנו נמות עבור התורה, נמות עבור קידוש השם. לא נכנע, לא נגיד שאין לנו חלק באלוהי ישראל כמו המתייוונים האחרים שהתייוונו. הם ניצחו את האימפריה האדירה הזאת של יוון, ששלטו בכל העולם. עד היום אנחנו חוגגים 2400 שנה את המאורע הענק הזה. ניצחון המעטים על הרבים, ניצחון הטהורים על הטמאים, ניצחון עוסקי תורתך נגד הזדים. תראו בתפילה יש את הקטע הזה. מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים וטמאים ביד טהורים וזדים ביד עוסקי תורתך. יש נוסח שלם שחז"ל תקנו. איך יכול להיות שחילוני שונא דת? מילא חילוני שגידלו אותו כאן בלי תורה, אז הוא לא שונא דת, אבל הוא פשוט לא מכיר את הדת. אבל אחד שמסר נפש כדי לשרוף פה את הדת ולהרוס את כל הדת, איך בדיוק הוא מדליק נרות חנוכה? הרי חנוכה זה החג שמסמל את התבוסה שלו, של אנשים כמותו. התשובה היא, הבורות פה היא כל כך גדולה, תארו לכם שעכשיו בן אדם בא, אומר, אני היום עושה מסיבה. אומרים לו, מה? אומר, אני חוגג את מות אבי. עושה מסיבה. זיקוקי דינור וזה, למה? אבא שלי נפטר היום. אומרים לו, שוטה שכמוך, שאבא נפטר, עושים אבל, בוכים, יש לוויה, יש קדיש, יושבים על הרצפה, קוראים בגדים. לא ידעתי, מה באמת? חשבתי שאפשר לעשות מסיבה. אז יגידו, זה משוגע, שים אותו בבית משוגעים. זה בערך אותו דבר כמו שחילוני שונא דת חוגג חנוכה. בערך אותו דבר. רק על אבלות, החילונים מבינים מה זה אבלות. הם לא יעשו כזו שטות, זיקוקי דינור. למרות שגם זה גם יגיע, אל תדאגו. יגיעו גם ימים כאלה. אבל חנוכה, הם פשוט לא יודעים מה זה. אז מדליקים נרות. והקטע הכי מצחיק, שמביאים כל מיני שחקני כדורסל שחורים מאמריקה, נותנים להם להדליק נרות. אחד מהם גם מתגייר, דווקא אני בקשר איתו. שמעתם על אמר סטודמייר? התגייר, הולך עם ציצית, קורא לעצמו יהושפט. אני שולח לו הודעות בוואטסאפ כל שבוע, סרטונים.
הוא נהיה מאמן של, של ברוקלין, העוזר מאמן, שומר שבת, לא יאומן כי סופר. הוא נלחם להיות יהודי שומר מצוות. אנשים פה שהסבות שלהם היו רבנים קדושים, או רומסים כל דבר שמייצג את בורא עולם. חלק זה מבורות, וחלק מרוע. יש כאלה אנשים רעים, יש כאלה אנשים טובים. לפעמים יש אדם שאתה מדבר איתו רבע שעה, חילוני גמור. אומר, וואו, לא ידעתי את זה. מודה, לא ידעתי, באמת, זה משנה לי את כל ההסתכלות. שעה שיחה, אתה יכול להפוך לו את כל עולמו. למשל, אני יוצאתי, ברוך השם, כבר שני ספרים לאור. אחד, יוסף חוכמה. שתיים, אינפורמציה אלוקית. זה יצא עכשיו. אין אדם בעולם, עכשיו יש לזה כבר גרסאות באנגלית, רוסית, ספרדית, אין אדם בעולם שיש בו מעט הגינות ויושר, מעט, לא הרבה, קצת יושר, שמסוגל להגיד אמת לפעמים, לא תמיד. יש כאלה בכלל לא מסוגלים להגיד אמת, אלרגים לאמת, שקרנים כרוניים, גם על עצמם הם משקרים. אני לא מדבר על אלה, אני מדבר על האדם הרגיל, לפעמים אומר אמת, לפעמים אומר שקר. אם יש בו קצת אמת והוא קורא את הספר הזה, אין לו, נשאר לו גרגיר של ספק. א', שיש בורא לעולם שמנהל את הכל, ב', שהתורה היא ממנו, מילה אחת בתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי האדם בשר ודם, אות אחת בתורה לא יכולה להיכתב על ידי אדם, הכל מבורא עולם. ג', לא רק התורה שבכתב היא 100% מבורא עולם, כל התורה שבעל פה, כל הבסיס שלה וכל מעבר התורה שבעל פה מדור לדור, מרב לתלמיד עד דורנו, הכל בהשגחה אלוקית. לא רק זה, יש כאלה שנחשבים מעבירי השמועה. משה קיבל תורה, זה בפרקי אבות מופיע, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לשופטים ולנביאים ואנשי הכנסת הגדולה, ואז מתחיל הרמב״ם, הרמב״ם מביא את זה. הוא מביא את כל רשימת השתלשלות הדורות. מי היה הרב העיקרי של אותו דור שהוא העביר הלאה לתלמידים, ומי היה אחריו היורש שהעביר לתלמידים, ומי כל הדורות. מי היה הדור ה-33? מי משה רבנו? רבי שמעון בר יוחאי, ל"ג בעומר, למד ג', 33. הגמרא במסכת שבת מדברת על רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי. איזה עמוד? למד ג'. כל דבר יש בו עומק בלי סוף. בלי סוף עומק. בלי סוף, רבותיי. רק מה, אנשים שלא לומדים, אז מה אתה מצפה מהם? לא יודעים כלום. אבל מי שיקרא את הספר הזה, עוד מעט אנחנו נכניס אותו. אינפורמציה אלוקית, וגם הראשון. בראשון יש יותר מוסר גם. דברים שמזעזעים את האדם להתעורר, להבין מה מצבו. הספר השני יותר התמקדנו, הוכחות בלי סוף. מה זה, איך יודעים שזה מבורא עולם, הכל. הוכחות אחרי זה מיועד לחילוני הכי אתאיסט שיש. וגם לפחות אתאיסט, וגם למסורתי. ואפילו לדתי שילמד מה להשיב לאפיקורסים. כל אדם חייב ללמוד את הספרים האלה, זה בית ספר לחיים. הרבה פעמים אתה נתקל באנשים. אני למשל, תן לי 5 דקות שיחה עם כל גוי בעולם, נוצרי, בודהיסט, מוסלמי. 5 דקות אני מנפץ לו את כל האמונה שלו בדת שלו. 5 דקות, אם יש לו קצת שכל. 5 דקות הוא כבר לא יכול להיות דתי בדת שלו. אני מראה לו שזה הכל בלבולי מוח ושום דבר מזה זה לא מבורא עולם. מראה לו חד וחלק. יש כאלה שמכוח ההרגל ימשיכו. למשל אמר לי איזה נוצרי אחד, תראה, אני ראיתי את האימות שלך עם הכומר, 3 שעות קראת אותו לגזרים, אין צל של ספק, אבל אני בוחר להישאר נוצרי. תשאל אותי למה. התרגלתי, יש לי חגים, קריסמאוס, נפגש עם המשפחה, מדליקים עץ, מעבירים מתנות, מה יש לנו בחיים? יהודי אני לא יכול להיות, אני לא אהיה כזה צדיק שומר את כל המצוות, זה קשה לי, אני חי במקום בלי יהודים.
להיות אתאיסט, להיות בלי דת, גם קשה לי. אז אני אשאר בדת של שקר. לפחות יש קצת אירועים. קריסמאס, נו ירזיב, יש קצת אירועים. יהודי יכול לענות כזו שטות? אפשר לחיות בשקר? אפשר להשתעבד לדת שקרית שאנשים בשר ודם המציאו? יש שוטה יותר מזה? איך אפשר לבזבז את הזמן שלך על זה? אמר לי איזה ישמעאלי אחד, הוא נכנס לבית שאני ועוד רב אחד היינו שותים קפה, בא לעשות עבודה. אומר, מה, אתם לא צמים? עכשיו זה רמדאן. אמרתי לו, לא. אומר, אבל למה? כאילו מתפלך, זה יכול להיות שאתם ממרים את דברי הנביא. אמרתי לו, כשאתה תצום ביום כיפור שהיה 2000 שנה לפני שהנביא שלך נולד, אז תשאל אותי למה. הסתובב וברח עם הזנב בין הרגליים. האמת שכמעט ואמרתי לו, כמעט ואמרתי לו, הנביא שלך זה הכל בובו מייסס. הוא לא נתן נבואה אחת בכל הקוראן. איך אתה קורא לו נביא? אבל ידעתי שאם אני אגיד לו את זה, הוא בכוונה יחרבש את כל העבודה. אמרתי, אל תעצבן אותו. תן לו שיהיה רגוע, ילך לעבוד. אבל 5 דקות לוקח. יצא לי כבר לדבר איתם, דוקטורים מערב הסעודית, מתכתבים איתי מדובאי. אלה שהם יותר משכילים ופחות מתלהמים. אתם מכירים את זה? לא המתלהמים. אלה עם הראש על הכתפיים, דוברים אנגלית רעותה, כותבים אנגלית. אני מתכתב איתם, יש איזו נקודה שהם כולם נעלמים. בהתחלה הם עונים, אני עונה להם, הם עונים, אני עונה להם, עד שהם נעלמים, כי כבר נגמרו להם התירוצים. אין להם יותר מה לענות. אני אתן לכם דוגמה אחת. כתוב בקוראן שהיה אדם, בשם יושקה, מייסד הנצרות כביכול, למרות שהוא באמת לא ייסד את הנצרות, עשו את זה אחרי שהוא מת, אבל הם מדברים על יושקה. מי זה יושקה? י' ש' ו'. ראשי תיבות. בקיצור, אז הם מדברים עליו, והם מספרים שאמא שלו קראו לה מרים. ואז פתאום הם עושים כזאת טעות של גן ילדים. הם בלבלו בין שני מרים. מרים אמא של יושקה שחיה לפני 2000 שנה, ומרים אחות של משה ואהרון שחיה לפני 3,300 שנה. יוצא שלפני הקוראן של 1.8 מיליארד מוסלמים, דוד של יושקה היה משה רבנו. נו, זה ספר של בורא עולם? ילד בן 5 אצלנו בישיבה לא היה עושה טעות כזאת, כן, שיודע קצת היסטוריה. הנה זה הספר החדש שיצא, אינפורמציה אלוקית. יש גם נקודות, בכוונה שמנו נקודות, כי יש אנשים בדור הזה שקשה להם לקרוא בלי נקודות. אז ניקדנו גם את הספר. פה לא חשבנו על זה, זה לא ניקדנו אותו. אבל שני הספרים האלה זה ספרים שמשנים חיים. זה, אני כבר יש לי עדויות על אלפי אנשים שכתבו לי שהם קראו ומיד הבינו מה תכלית החיים, והם בתהליך של שינוי. חלק מהם אפילו לקחו פסק זמן מהחיים ונכנסו לכמה חודשים לישיבה. היום הייתי בכמה מקומות, דיברתי כבר בצהריים, אתמול, כל מקום שאני הולך, קופצים עליי בחורים צעירים, הדרשה הזאת וזאת שינתה לי את החיים, הספר שינה לי את החיים. אלפים רבים של אנשים, אף אחד מהם לא מטומטם, להפך, הם אנשים מראש על הכתפיים. מה גרם להם לצאת מהמערבולת שהם היו חיים בה ופתאום להחליף את אורח החיים? תשובה אחת בלבד. הם הבינו שיש אמת. אז אני אשאל אתכם שאלה. גם אני, יש לי הרבה דברים שהם אמת ואני לא מקיים אותם. למשל, לקחת ויטמינים שהגוף צריך כל יום. נכון? יש אנשים מקפידים. ויטמין כזה, ויטמין כזה. אני אוכל מכל הבא ליד. פעם עוף, פעם דק, פעם לחם, מה שיש, אוכלים וממשיכים הלאה, לא עושים עכשיו ועדת חקירה. אז למה אתה מתעלם? אם היית מקפיד על הוויטמינים הנכונים וכו', אולי הייתי יותר בריא, אולי הייתי מצליח להוריד קצת משקל,
התשובה למה אני לא משקיע בזה זמן ומאמץ, כי זה לא ביג דיל בשבילי. אם אני עוד 5 קילו, פחות 5, לא ביג דיל. לא קריטי. אבל שיש ספר שמתיימר להיות מבורא עולם, והוא ספר הוראות. ובספר הזה כתוב חד וחלק, שחור על גבי לבן. כי שמע בכל ההוראות שלי, אני אטיב לך לעד ולעולמי עולמים. לא תשמע, תתעלם ממני, תעשה הפוך ממה שאמרתי לך, אני יאמלל אותך לעד ולעולמי עולמים. זה מה שכתוב בתורה. לא פעם ולא פעמיים, עשרות פעמים זה כתוב. צריכים להיות סופר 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 טיפש כדי להתעלם מהספר הזה. אני לא אומר עכשיו לרוץ ולשמוע בקולו, להתעלם. לא רוצה לשמוע, עזוב אותי, אל תשלח לי. לא, יש דרשה, בא מישהו מדבר, מציג את הדעת, לא רוצה לבוא. למה? לא בשבילי. לא רוצה לדעת. זה שוטה, זה לא אדם בר דעת. אדם בר דעת אומר, אדרבה, בוא נשמע מה יש לו למכור. תן לי ללכת להתווכח איתו. אני אוכיח לו שהוא טועה. אני אעביר אותו אלינו לקיבוץ ונאכל חזיר ביחד עם לחם בפסח. לפחות יש לו אמת. הוא נלחם עבור האמת שלו, החילונית. נראה מי ינצח, הוא או התורה. בסדר, לפחות יש לו אידיאולוגיה. רוב האנשים לא מעניין אותם כלום, עזוב אותי, אכול ושתוק כי מחר נמות, מה אכפת לי הדרך עכשיו? איפה שהחיים מוליכים אותי, לשם אני הולך כמו עלה נידף ברוח. יש חילונים עם עמוד שדרה. בא, אומר לך, אני אתאיסט מוצהר. מה? אני טוען שהדת היא כך וכך וכך וכך, הכל שלילי. ואני חי על פי האמונה שלי, ואני עקבי, לא כמו בנט. ראיתם את בנט? בנט עמד לפני הבחירות, החזיק נייר, אני מתחייב לבוחרים שלי ולכל עם ישראל, שאני לעולם לא אלך עם השמאל, עם אויבי המדינה, והאידיאולוגיה שלי לא תתיר לי כזה דבר, זה נגד הערכים שלי, לא יקום ולא יהיה, הנה אני עכשיו אחתום לכם על זה. לא עובר חודש, צריכים להקים ממשלת שמאל, עם המחבלים ביחד, עם שונאי ישראל. למה? אדם בלי גרם של כבוד ובלי שום עמוד שדרה. סתם עלה נידף ברוח. לא יודע מי המטומטם שהכניס אותו לפוליטיקה והצביע בשבילו. אנשים כאלה יכולים להיות פה מנהיגי העם. אוי לנו מיום מדהים, מאדם כזה ישלוט בנו. נצטרך לקרוע את השערות ולשבת על הרצפה 4 שנים לפקוט. וגנץ ולפיד וכל האחרים, אחד מהם יותר טוב. לא שביבי מושלם, הוא רחוק מלהיות מושלם. עצם זה שהוא כופר בבורא עולם וחי חיים חילוניים, הוא כבר צדיק לא יכול להיות. אבל לפחות הוא עקבי, יש לו דרך, יש לו כיוון. הוא לא טמבל על כל דבר, קופץ מדבר לדבר. יש לו כיוון שכבר 20-30 שנה. יש לו גם ניסיון. יש לו גם זכות גדולה שהוא הציל פה 10,000 ממוות. זה לא דבר פשוט. אם לא הוא, הקדוש ברוך הוא כמובן עשה את כל זה, אבל השתמש בו כשליח. מכל האנשים בעולם אסור לשכוח את זה. בורא עולם השתמש בו, איך שהוא מחלל שבת ואוכל שרצים, איך שהוא השתמש בו כדי להציל את עם ישראל מ10,000 מתים. אם לא הוא מנדנד למנכ״ל פייזר יום ולילה 30 פעם, מתקשר אליו באמצע הלילה, מנגן לו על הנקודה היהודית שלו, ההורים שלך היו בשואה, איך תיתן לעם ישראל, ימותו מאות אלפים, וככה ניגן לו. הוא הלך ועשה מעשה, מנכ״ל פייזר, שהוא הזמין לו ביקורת אדירה, כי הרי זו חברה אמריקאית, הם מקבלים הטבות ממשלת ארצות הברית, והוא נתן לישראל חיסונים לפני העם שלו, לפי השכנים שלו, לפני הפוליטיקאים שמאכילים אותו. זה דבר שלא לא היה ולא יהיה גם. זה לא, זה הישג אדיר מה שהוא עשה פה. בכוח הדיבור שיש לו, הוא שכנע אותו, הוא נתן לנו מעל 5 מיליון חיסונים, ואין מת אחד ברוך השם השבוע בארץ. כל העולם מתים 3,000-4,000 איש כל יום, וזה הולך וגדל. אם לא החיסונים פה בארץ, לפני שהתחילו להזריק, היו כבר קרוב ל-100 מתים ביום, ביום האחרון לפני החיסונים, 96 נפטרים. היום, 3 חודשים לאחר מכן, זה כבר היה מעל 1,000 מתים פה ביום, בלי שום ספק. זה כדור שלג הרי, כמה שיש יותר, והבתי חולים היו קורסים,
והממשלה הייתה פושטת רגל, והיינו מודיעים לעולם שאנחנו לא יכולים לעמוד בהתחייבויות שלנו, כי אנחנו עכשיו ב-200 מיליארד שקל גירעון, זה לא צחוק, וכל כך הרבה הממשלה נתנה וחילקה, ייקח 100 שנה להחזיר את הכספים האלה, עוד 3 חודשים של הידרדרות במורד ההר, ולא הייתה מדינת ישראל היום. אנדרלמוסיה גמורה, ומה נותנים לו בתמורה? כל הערב רב שונא ישראל, יום ולילה שוחטים אותו. מצידם שהמדינה תישרף, העיקר שהם ינצחו בוויכוח הטיפשי שלהם איתו, על כמה סיגרים שקיבל מתחת לשולחן. הבנתם? זה המציאות. עוד פעם, שוב, אני בכלל לא חסיד שלו ומעולם לא הצבעתי בשבילו. אני רק אומר, מה שהם צריכים להגיד. יש חילונים שעושים דבר טוב, מגיע להם זכות על זה. ויש כאלה שעושים דברים רעים, מגיע להם עונש על זה. וזה אותו דבר אצל חרדים, וזה אותו דבר אצל גויים. האמת של האדם צריכה להיות מעל ומעבר לכל אינטרס אישי. מי שהאינטרסים האישיים שלו מניעים אותו בחיים, עד כדי כך שהוא מסוגל לבוא וללחם באמת ולשנות אותה ולסלף אותה, רק עבור טובתו האישית, הוא על פי התורה רשע גמור. גם אם יש לו זקן על הרצפה וגם אם קוראים לו רב. יש לו אג'נדה והוא מסלף את התורה לפי האג'נדה שלו. מותר, אתה לא מבין, לא הבנת את הרמב״ם, בוא אני אראה לך מניפוליישן, עושה איך הוא, מניפולציות. יש גם כאלה רבנים, מניפולטורים, אני הכרתי אחד כזה. יש אחד כזה, יש אחד היום פה בארץ שלמדתי בישיבה, הוא אחד מהדרשנים הכי מוצלחים שיש, אוהבים אותו מאוד פה, מאוד פופולרי, יש לו מאות אלפי עוקבים, הוא אהוב על העם, הוא אמנם מדבר עדין, הוא לא כמוני אגרסיבי, מדבר תכלס, חותך בבשר, הוא יותר עדין, לכן יש לו גם פחות מתנגדים, כי הוא לא מוריד אף אחד, הוא מדבר, מקסימום אתה לא מעוניין, הלכת. יש כאלה שפוגעים באגו שלהם, שאומרים לו, על פי התורה אתה רשע, הוא כבר שונא אותך. הוא לא מדבר בסגנון הזה, הוא מדבר בסגנון עדין. הוא היה איתי בישיבה, הוא בן אדם נפלא, איש נעים הליכות, לב זהב, באמת בן אדם אגון, ישר, אוהב השם, יש לו המון מעלות. כשהיינו בישיבה, זה שהיה אחראי על הישיבה שלנו לא היה אדם אגון. אמנם הוא היה ידען גדול בתורה, והיה לו הברקות, אבל הוא היה פוליטיקאי במהות שלו. פוליטיקאים רובם הם אנשים מאוד מלוכלכים ואינטרסנטים. אין להם בעיה לקבור אנשים, הכל בשביל ההתקדמות שלהם. לא אכפת להם מהאמת, ראיתם את בנט. רגע אחד הוא פה, פתאום יש לו איזה טובת הנאה, הולך עם אויבי ישראל בשנייה, מחר את כל האמת שלו. כי ככה הם, זה הפוליטיקאים, אותו דבר שער. היה בליכוד, העליבו אותו, פגעו בכבודו, מוכן שהממשלה תדרדר לידיים של מחבלים, שונאי ישראל, העיקר אני למד את ביבי לקח. אדם כזה לא יכול להיות פוליטיקאי. ברגע שהאינטרס האישי שלך גובר על טובת העם, אי אפשר שאדם כמוך יניק את העם, עם כל הכבוד לך. ועוד על אחת כמה וכמה שאשתו שמאלנית קיצונית, אז בכלל, אדם כזה מושפע על ידי אשתו, לא יעזור שום דבר. ברגע שאשתך שולטת בך בבית ואומרת לך מה כן ומה לא, ואם לא היא תעזוב אותך, אתה שבוי בידיים שלה, לכן האנשים האלה לא יכולים להעניק את העם. בכל אופן, הרב ההוא לא היה אדם אגון, לא היה אינטרסנט. עכשיו הרב הזה שאמרתי לכם, אז היינו צעירים, הוא כבר אז היה מעביר שיעור לחדשים שהיו מגיעים לישיבה. יום אחד הוא החליט לעשות עלייה לארץ, ללכת לישיבה רצינית יותר, פה בארץ, בבני ברק. הוא בא לאותו אחד, אומר לו, תשמע, אני החלטתי לעשות עלייה, אני עולה עם אשתי לארץ. מה? לאן אתה הולך? הולך לישיבה של הרב כך וכך. אחד מגדולי הדור. מי אמר לך שזה טוב? מה פתאום? אנשים נופלים בארץ, לא. עכשיו, מה זה? אתה מדבר עם אדם חרדי, תלמיד חכם, אז הוא כבר היה מעביר שיעור. זה לא אחד שעכשיו ילך לתל אביב ויהפוך לחילוני עם הגיל באוזן. זה אדם שהולך לארץ על מנת להיכנס לישיבה מהטובות ביותר ולהתעלות ולהיות דיין, לעשות משהו עם עצמו. במקום שיגיד לו יופי, אני מאושר בשבילך, ישר כוח, תודה על כל הלימודים שלימדת פה בחינם בזמן שאתה בישיבה, השם יעזור לך, נתפלל שתצליח. אדם אמיתי מסתכל קודם כל על טובת הציבור. טוב לך, מצוין, אני חייב לתת לך עצה אמיתית. מה הוא אומר לו?
מה פתאום? אתה תצטער על זה אם תלך לארץ. אני אומר לך, אסור לך, תישאר פה לפחות עוד שנה, עוד שנה דבר איתי. הוא בא אליי, אומר לי, מה עכשיו אני אעשה? כבר עשיתי תוכניות לבוא לארץ. מה הוא אומר לי? אומר לי, לא הולכת לארץ. אמרתי לו, בשקל, אל תשמע בקולו. הוא מחפש מישהו שימשיך ללמד בשבילו בחינם, כי הוא לא רוצה לשלם עוד $2,000 משכורת למלמד. אתה פה, למדת בילדותך בישיבות, אתה יודע ללמד טוב גמרא, אתה מלמד לו בחינם, טוב לו. הלכת לארץ, הוא מפסיד עוד $2,000 בחודש. זה כל מה שמעניין אותו, טובתו האישית. אתה חייב להשלים את המשימה, קום ולך. אמר לי, אתה צודק. קם והלך, נהיה היום מהמצליחים ביותר בזיכוי הרבים. ועוד דבר, היה לי פעמיים זכות עם הרב הזה, עם הדרשן הזה, פעמיים. בא אליי לפני 3 שנים במונסי, הוא בא מדי פעם לארצות הברית, אומר לי, תגיד לי, אתה חי פה באמריקה, כל בן אדם מתחזק שאני מכיר, אני שואל לו איך אתה מתחזק, אומר לי את השם שלך, איך אתה עושה את זה? אתה לא חי בארץ, אתה לא עושה הרבה דרשות בארץ. אמרתי לו, הכל דרך המדיה, פייסבוק, יוטיוב, מגיעים דיסקים, צפנו את הארץ במיליוני דיסקים. ככה הגענו לכל פינה. אומר לי, מה זה פייסבוק? לא, לא, מה זה? הוא בחור חרדי, לומד ויש לו ישיבה משל עצמו. אמרתי לו, תיקח בחור צעיר שיתחיל להסריט אותך במצלמה, כל דרשה שאתה נותן, יחתוך אותה לקטעים של 10 דקות, יפתח לך דף, זה בחינם, הוא כבר ידע, הצעירים של היום יודעים הכל. יפתח לך דף פייסבוק, יקרא לו על שמך, יפתח לך דף יוטיוב, יכניס את הסרטונים האלה שם, אנשים מתחילים לשתף, אתה מגיע לכל הארץ תוך ימים. אומר לי, ככה? הכל בחינם? אני אומר לו, הכל... אז היה באמת בחינם. לא היו קוראים אותך, תשלם, תשלם. היה יותר קל מהיום, היום הם כבר חנקו אותך מכל הכיוונים, הפייסבוק האלה. לקח את העצה שלי. לא עברה שנה, נהיה מספר 1 בארץ. צ'יק צ'ק! כאש מתלקחת בשדה קוצים. לפחות אני שמח שהיה לי בזה זכות לתת לו עצה נכונה, וזה גרם להרבה זיכוי הרבים. אבל המשהו היותר קריטי, שאם הוא לא היה בא אז לארץ, מי יודע איפה הוא היה היום? חי באמריקה שם, באיזה מקום. זה המציאות, רבותיי. אדם צריך שהאמת תהיה מעל הכל. מעל האהבה שלו לילדים שלו, מעל האהבה שלו לאשתו, מעל האהבה להורים שלו, מעל האהבה שלו לאוכל ולסיגריות ולסמים ולאישונים ולכסף הגדול ולמכוניות ולבתים ולחופשות. ברגע שכל אלה ששומרים מצוות יגיעו למצב שהתורה והאמת של בורא עולם קודמת אצלם לכל אינטרס אישי. מה זה אינטרס אישי? כסף זה אינטרס אישי. אדם רוצה להתעשר, לגדול. למה אדם רוצה הרבה כסף? למה? אדם רוצה הרבה כסף כי כסף מביא כוח. כסף מביא תענוגות. כסף חוסך כאב ראש. כסף פותר הרבה בעיות בדקה. כך, עזוב אותי, נגמר. לא צריך ויכוחים, מריבות. כמה אתה טוען שאני חייב לך? אתה חייב לי עוד 1,000 דולר. כך, שלום. מה זה $1,000? הוא מרוויח מיליונים. כך נגמר. אין לו כסף, הולך לבתי משפט, נלחם על $1,000. כי אין לו. הכסף חסך לו עכשיו חודש של כאב ראש. מקבל רפורט. הוא יודע שהוא חף מפשע. כמה הרפורט? לא יודע, 500 שקל? $150? הוא עשיר כל כך ללכת לבזבז זמן בבית משפט בשבילו, יעלה לו הרבה יותר. אומר לאשתו, תשלחי להם צ'ק, שילכו, אתם יודעים לאן. למה אתה? אבל זה לא, אתה לא אשם. אז מה עכשיו? אני אבזבז על זה זמן? יאללה, פותרים את הבעיה בשנייה. שנייה אחרי הוא לא זוכר שזה ירד לו מהחשבון. כסף פותר הרבה בעיות, אבל מה קורה שהכסף בא לו ביושר? יש בורא לעולם? כתוב, עושה עושר שלא ביושר, בחצי ימיו יעזבנו. אדם שהכספים שהוא עשה הם בדרך לא כשרה, נגד חוקי התורה, יגיע רגע, או שהאדם ימות צעיר ויעזוב את הכסף, או שהכסף יעזוב אותו. היו הרבה עשירים בארצות הברית.
גדלו, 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 הגיעו לרמות של מיליוני דולרים, עשרות מיליוני דולרים, אפילו מאות מיליוני דולרים. שמרו שיש אחד שאפשר להשקיע אצלו את הכסף ב-12% ריבית לשנה בלי מיסים. שחור. מיידוף, ברני מיידוף. הנוכל הכי גדול בהיסטוריה של העולם. זה התואר שהוא זכה בו. כן, כן, תשמעו טוב, ברני מיידוף הזה היה חי חי פאר, היה לו ארמונות. אתם רואים את הבניין הענק הזה? הבית שלו היה יותר גדול מכל הבניינים האלה, שני אלה, ביחד. והיה לו כמה כאלה. השקיעו אצלו מעל 60 מיליארד דולר. מעל, הוא הוריד לטמיון 64 מיליארד דולר. זו העונה הכי גדולה בהיסטוריה של העולם. לא היה מעולם כזה דבר. אוניברסיטאות השקיעו אצלו מאות מיליוני דולרים. יש איזו ישיבה בניו יורק, ישיבה יוניברסיטי. שום דבר לא ישיבה שם, יש שם רק יוניברסיטי. והם השקיעו אצלו 104 מיליון דולר, נמחק הכסף, זה אפילו לא דגדג להם את הריס השמאלי או הימני. 104 מיליון נמחק, תארו לכם כמה האוניברסיטאות האלה טובעים בכסף. אוניברסיטת הרווארד, שנחשבת לאוניברסיטה הכי יוקרתית בעולם, יש לה יותר כסף ממדינות שלמות בכדור הארץ. ראיתי על זה מאמר. מדינות שלמות בקופת המדינה יש פחות כסף ממה שיש בחשבונות של האוניברסיטה הזאת. הם כבר 500 שנה מקבלים תרומות מכל עשירי תבל, בלי סוף מציפים אותם בכספים. למה? זה אבי אבות הטומאה, כל הכפירה, כל האבולוציה, כל הניאוף, כל הזנות, כל המשכבי זכר, הכל יוצא משם. כמה שאדם יותר משכיל ויותר נאור, ככה הוא יותר רשע בדרך כלל. יש יוצא מן הכלל, צריכים להיזהר לא לפגוע באנשים שהם כן צדיקים. בדרך כלל, רוב היהודים בעולם שהם מאוד משכילים מאוניברסיטאות, כופרים, אתאיסטים, משכבי זכר ועוד שאר תועבות. שופטים גדולים בבתי משפט נתפסו במקומות של סדו-מזוכיזם, עם שרשראות ומרביצים להם עם שוטים. והם, הנבלות האלה, מחליטים מי ימות ומי יחיה. הם מחליטים מי יישב 40 שנה בכלא, על זה שלא שילם מספיק מיסים, בזמן שהם החלאות הכי גדולות שיש בעולם. גם עורכי דין, גם שופטים, דוקטורים גונבים איברים מחולים. באמצע ניתוח מוציאים לך כליה. יש לך עכשיו ניתוח, נגיד, פותחים לך את הבטן, אתה בהרדמה מלאה, הוא אומר לאחות, תשאירי אותי כאן כמה דקות, מוציא לך כליה, שם את זה במקרר קטן כזה, 150 אלף דולר, הוא מוכר את זה בשוק שחור. יש לו איזה קומה בבית חולים, הוא מאחסן את זה שם, לא יאומן כי יסופר. אבל לא רק דוקטורים, פעם היה כאן אחד במכון הפתולוגי באבו קביר, היס. המדינה הייתה שבויה שלו, החזיק את המדינה ככה מהגרון, לא יכולים לעשות לו שום דבר. בגלל שהוא היה מספר אחד בתחום, הוא תופס בן אדם, חוקר את הגופה שלו, אומר לך איך הוא מת. רצחו אותו, נחנק, נפל, הוא יודע להגיד אם היה כאן פשע או לא. אף אחד לא יודע כמוהו. כיוון שהוא ידע שאין לו תחליף, מה היה עושה? פותח גופות, מוציא מהם איברים, מוציא מהם עצמות, מוכר את זה ומכניס במקום קרשים. ונתפס כבר עשרות פעמים, וטבעו אותו משפחות, וכל פעם הוא חוזר לאבו קביר, אני לא יודע אם הוא חי היום, אבל הוא כל פעם חוזר לתפקיד, כי הם לא יכולים להסתדר בלעדיו. למה הדבר דומה? אני פעם היה לי בעל תשובה מלוס אנג'לס, בחור בן 20, זכיתי להחזיר אותו בתשובה. אמרתי לו, יש לנו ישיבה בניו יורק, אתה רוצה לבוא ללמוד? הסתכל על אמא שלו, נדלקו לה עיניים. בדרך כלל הורים חילוניים לא כל כך שמחים שהילד יעזוב הכל ויבוא לישיבה. מיד קלטתי שמשהו כאן לא מסתדר. אין אפילו שאלה איך בישיבה, מה הוא יאכל, איפה הוא ישן, מי ישגיח עליו, כלום. קלטתי שהם, איך אומרים, רווח להם שהוא יכול עכשיו לבוא לניו יורק. אחרי זה התברר לי
שהוא הקר, הקר מהטובים ביותר בעולם. הוא יכול להיכנס למחשבים של ה-FBI, למחשבים של בנקים, לכל מיני פנטגון, אין דבר שהוא לא יכול לחדור אליו. ותפסו אותו ה-FBI, ואמרו לו, יש לך חודש לחשוב, אם אתה מצטרף אלינו ועובד איתנו, אנחנו מפטרים לך על כל המעשים שעשית. ואם לא, נגיש נגדך תביעות, יישב 20 שנה בצוהר. אז הם אמרו, ההורים, עכשיו הוא ילך לישיבה, הם שכחו ממנו. איפה הוא? נעלם, תחפשו אותו. איפה ימצאו אותו עכשיו בניו יורק? וקיצור, הבן אדם בא, עברו באמת כמה שנים, ישב, למד, נהיה תלמיד חכם, עשה עלייה לארץ, התחתן, ברוך השם הקים בית, גר פה בצפון באיזשהו מקום, ומאז כבר 10 שנים לא שמעתי ממנו. אבל הנה לכם, בן אדם הזה, אמרתי לו, אתה לא פוחד? אומר לו. אמרתי לו, מה שאני אעשה, בסוף תמיד ה-FBI יציעו לי לעבוד בשבילם, בשביל 150 אלף דולר משכורת לשנה. מה שאני לא אעשה, שדות בנקים, ייכנס, אין להם אחד שיכול לעשות מה שאני עושה. הם רוצים עכשיו להיכנס לממשלת איראן, רוצים להיכנס לכור האטומי של איראן, מי ייכנס להם? בודדים יש כמוני בעולם, יש עוד אחד כזה, אקר ישראלי, גר בקווינס, נכנס לצ'ייס בנק, הוציא להם מיליוני דולרים מהחשבונות, ואחרי חצי שעה החזיר להם הכל, ושלח להם הודעה, תבדקו, הוצאתי לכם 40 מיליון דולר, וכעבור חצי שעה החזרתי לכם את זה. למה הוא עשה את זה? כדי שיזכרו אותו להיות אחראי הבטחה של כל צ'ייס בנק, זה בנק הכי גדול בעולם. אבל הם, הגאווה שלהם נפגעה, הסגירו אותו ל-FBI, עמד בפני 20 שנה מאסר, אמרו לו תעבוד בשבילנו, אומר לא. אמרו לו אז תשלם לנו 200 ומשהו מיליון דולר כנס. שילם להם, השתחרר. שילם, אמרתי לזה שסיפר לי, מה, ככה הסכים לשלם? אומר מה, יש לו מיליארדים. הוא מוציא כספים בלי סוף זה. יש לו ידע ואין לו תחליף. אין לו תחליף. גם בתורה יש כאלה אנשים. לרב עובדיה אין תחליף. גם כנראה לא יהיה. הנה רואים, יש הרבה גדולי תורה, אני לא אומר שלא, אבל אין יותר הרב עובדיה. גם לרב בן ציון אבא שאול אין תחליף. ואם רב חיים קניאבסקי יעלה לגן עדן באחד מן הימים, גם לו לא יהיה תחליף. לא לכל אחד יש תחליף. לרבי עקיבא היה תחליף? לא. לרשב"י היה תחליף? לא. לארי הקדוש היה תחליף? לגאון מווילנה היה תחליף? אין תחליף. לא לכל אדם יש תחליף. יש אנשים אפשר להחליף אותם, ויש אנשים אי אפשר. עכשיו בואו נתקדם הלאה. אנחנו יש לנו יתרון גדול בדת שלנו. הכל ניתן להוכחה מדעית שכלית. התורה, אי אפשר לערער עליה. כמו שאמרתי לכם, כל מה שצריך זה שאדם יהיה לו מינימום של יושר. אם יש לו יושר, אתה מראה לו הוכחות, הוא רואה שהתורה לא יכולה הייתה לעולם להיכתב על ידי אדם בשר ודם. אתן לכם דוגמה אחת. דוגמה אחת זה מספיק, את השאר אתם יכולים לראות בספר. כתוב שמותר ליהודי לאכול דגים וכל מה שחי במים בתנאי אחד, שיש להם קסקסים וסנפירים. אם יש קסקסים וסנפירים, מותר לאכול. באה התורה שבעל פה, אומרת כל דבר שיש לו קסקסים, תמיד יהיה בו סנפירים. אני בראתי את העולם, אני בורא עולם, 72% מהעולם זה מים, כבר הגיעו לעומק של 12 קילומטרים, ויש מיליארדים של יצורים זזים בימים ובאוקיינוסים ובנהרות, והם כל הזמן מזדווגים זה עם זה ויוצרים זנים חדשים כל יום ויום, ואני מתחייב, לעולם לא יימצא יצור שיש בגוף שלו קסקסים שהם מגרדים אותם והם נופלים, ובגוף הזה לא היה סנפירים. אם תמצא כזה דבר, סימן שהתורה היא לא ממני. זה מאנשים. אני בורא עולם, אני יודע מה בראתי, ואני גם יודע מה יהיה, מה לא יהיה, כי אני מונע. אם אני רוצה שיהיה, אז יהיה. אם אני לא רוצה, אז אף פעם לא יהיה. ומדענים כל הזמן עושים הכלאות, ואף פעם מאז ועד היום, 3,300 שנה לא נמצא בכל העולם, יצור שיש בו קסקסים ולא היו בו סנפירים.
כל מה שצריך זה שימצאו איזה נחש, חלק, נחש, נכון, הרי נחש, בדרך כלל נחש מים, הוא יש לו גוף חלק וזנב. אם לנחש יהיו קסקסים כמו של דג, שמגרדים אותו והקסקסים האלה נופלים, כמו שמנקים את הדגים, והרי אין לו סנפירים, יש לו זנב, הוא שוחה עם הגוף, הוא לא צריך סנפירים. אם ימצא כזה נחש עם קסקסים שנושרים במים, באיזשהו מקום בעולם, כל היהדות מתרסקת לרסיסים. למה? נמצאה הטעות הראשונה בתורה אחרי 3,300 שנה. ואם נמצאה טעות בתורה, סימן שהיא לא מבורא עולם. ואם היא לא מבורא עולם, סימן שאין טעם לבזבז על התורה דקה. כלום, לא על שבת ולא על תפילין ולא על להתגלח בתר ולא על כשרות, כלום, ולא מזוזה ולא ברית מילה ולא כלום, שום דבר. או שזה אמת ומחויבים לכל האמת, או שזה שקר ואין לנו שום קשר עם השקר הזה. אי אפשר להיות רגל פה רגל שם. רגע, למה אתה עושה ברית מילה לילד שלך? לא יודע, אתה הרי לא מאמין, אתה אתאיסט. טוב, עזוב, נו, אל תקשה קושיות, אני עושה. אבל אין לו עניין עכשיו. למה אתה לא אוכל גם כשר? עזוב, נו, זה קצת קשה מדי. אדם בוחר לעצמו מה מתחשק לו לעשות, ובהתאם לזה הוא מתרץ תירוצים. גם הדתיים ככה. אמנם ברמה יותר נמוכה, אבל כמעט כל בני האדם הם ברמה הזאת. למשל, מי שמעשן סיגריות, בזמן שאני מדבר בדרשות שלי שאסור מהתורה לעשן סיגריות, כי סיגריות הורגות את האדם ואת הבריאות, מי תמיד נלחם בי? המעשנים. רק המעשנים. מה פתאום? זה בריא לבטן, זה עוזר ביציאות, זה לא הוכח, סרטן נגרם גם מהרבה דברים אחרים. כל המעשנים הם היחידים שמתרעמים. אף פעם לא קרה ב-25 שנה. שאמרתי לעשן זה דבר נורא, זה הורג אותך, זה מקצר לך את החיים, אתה מריח לא טוב, אלה שמסביבך נחנקים, אתה סובל, אתה כל הזמן צריך לצאת בקור, לעשן ולהיכנס, ואין לך סיגריות וכבר הפסדת מאות אלפי שקלים עד היום. אף פעם לא קרה שאדם שלא מעשן קם ואמר לי, מה פתאום, אתה טועה, כולם ככה. כל הכבוד, סוף סוף מישהו אומר את האמת. והמעשנים... מה פתאום? מה אתה מגזים? מה, הרב כדורי היה מעשן? למה? כי אלה אנשי כזב. כי הם קודם כל שמו לעצמם מטרה. מה אני רוצה? רוצה ליהנות. זה החלום שלי. נהנה לעשן. עכשיו, מי ייקח ממני את ההנאה הזאת? על גופתי המתה. בחיים אני לא אתן לאחד שיבטל לי את התענוג הזה. אז מה הוא עושה? מוצא סימוכים לדרך המקולקלת שלו. אותו דבר מהשני הגרס, זה חוקי, זה ההוא ישן, זה יאיר לפיד ישן. אוף, איזה ראייה, יאיר לפיד. יאיר לפיד גם לא יודע לכתוב משפט בעברית, אז מה? מה זה אומר? או אביגדור ליברמן. אז מה זה אומר? שאנחנו צריכים להיות כמותם? מביא לי ראיות, גם ההוא ישן, גם ההוא, גם הרופא, גם זה, זה מרגיע, זה פותח לי, איזה פותח, זה עורך לך את כל תאי המוח. כמה שנים יותר שאתה מעשן, אתה נדפק יותר בתוך הקומפיוטר שלך. אני, היה לי תלמידים בישיבה, אלה שהיו תקופה בעודו והשתמשו בסמים, לא יכולים להתרכז 10 דקות בסוגיה. אתה רואה אותם, מסכנים, עבודים. חצי מוח נמחק להם. אני כבר לא מדבר על מצבי הרוח הקיצוניים. הוא עכשיו בשנתי ככה כמה שעות, ואז עולה לו מפלס העצבים, אבא שלו מבקש כוס מים, הוא מסתער עליו. שאלתי איזה בחור אמריקאי, למה אתה ככה צועק על אבא שלך? הוא אומר שההשפעה של הגרס עוברת, אני נהיה מפלצת. הוא אומר, אני בעצמי אחר כך מצטער. אם אבא שלי כזה בן אדם טוב, נחמד, נתן לי כל מה שיש לי, קנה לו אוטו ב-$100,000. אבל הוא לא יכול לשלוט בעצמו. הוא מכור לדבר. אז כשהוא מכור לדבר, הוא תמיד יתרץ למה זה לא נורא. עד כדי כך שלפעמים הוא יגיד שזה מצווה לעשן סמים. לא רק שזה לא נורא, יש כאלה מרחיקים לכת. תאמין לי, כבוד הרב, זה מצווה. מתערב איתך גם הרמב״ם ישן. מכירים את השוטים האלה? יש כאלה בכמויות.
זה מציאות. עכשיו אדם בא למסעדה, הבשר שם לא מעודר. אולי קשר, אבל איך אומרים, עם סימני שאלה פה ושם. מי השוחט, מי הוא, כמה הוא מחמיר, כמה הוא בודק את הסכין, כמה השגיחו. זה לא ברור. אם יודעים שזה השגחה הרב רובין, אז יודעים שזה הכי טוב בארץ. אין חוכמות. כל השוחטים, אנשים יראי שמיים, בלי פלאפונים, בלי אינטרנט, יודעים את כל ההלכות ובודקים אותם ומקפידים ובוחנים אותם. אתה משלם אמנם קצת יותר, אבל אתה יודע, אתה אוכל בשר מעודר. יש עוד כשרויות טובות ויש כאלה כשרויות מפוקפקות מבלי להיכנס לשמות. עכשיו אדם נכנס למסעדה והוא רעב. אומרים, מה יש לכם? אומרים, יש לנו סטייק כזה וסטייק כזה. עכשיו הוא כבר יושב שם. יושב עם השידוך שלו, או עם אשתו, או עם החברה שלו. מה ההשגחה של הבשר? אומרים לו, זו השגחה מפוקפקת. נו מה, הוא גם יש לו זקן, והוא יש לו כובע שחור וציציות. מה, אחד כזה יביא לי בשר לא כשר? אז וי, אל תהי קיצונית. הוא כבר גמר בדעתו עכשיו לאכול סטייק. יש משהו שיניע אותו מהתאווה שלו? ודאי שלא. על זה הרמב״ם כותב שהשכל הוא שמש לרצון. תזכרו את המשפט הזה. מי שיצליח לצאת מהמשוואה הזאת יהיה צדיק. בוודאי. אבל כל עוד אצלך השכל הוא שמש של הרצון, אף פעם לא תהיה צדיק. אני אסביר מה זה. אדם יש לו רצונות. רצונות זה תמיד נובע מתאוות אישיות. תאוות ממון, תאוות נשים, תאוות כבוד, גאווה, לא עושים מה שאני אומר, לא נכנעים בפניי, לא נותנים לי, לא תורמים לי, לא מזמינים אותי, לא מנשקים לי את היד, לא מסכימים לצאת איתי לשידוך, כל אחד והעניינים שלו, כן? אני נותן פקודות ולא מצייתים, אני נותן עונש ומצפצפים עליי, הדברים לא עובדים כרצונו. אז אדם הזה נכנס לעמוק, לטירוף. יש לו רצונות. עכשיו הוא מפעיל את השכל איך לתרץ למה מה שהוא עושה זה בסדר. ורוב האנשים ככה. הנה בנט עכשיו. שישאלו אותו, איך עשית מעצמך צחוק? הצערת עם חתימה בעיני כל העם באולפן שלעולם לא תישב עם המחבלים ולא תישב עם השמאלנים. אז מה הוא יגיד? אני מבטיח לכם, הוא יביא לפחות שלושה תירוצים. המצב שנוצר הוא בלתי אפשרי, וביבי כופה עלינו את עצמו, ואין ברירה, אבל אדרבה, זה טוב שאני אשב בממשלת שמאל, לפחות מישהו מבפנים ימנע מהם לעשות את כל הדברים שהם רוצים, הוא ימצא לכם תירוצים, וחלקכם עוד יפלו בפח. אני מבין אותו. אין מה להבין אותו. אין מה להבין אותו. הכל שקרים. יש מציאות שגם עם רעם היו מרכיבים ממשלה, גם איתם הוא היה הולך. איך קוראים לו הדוקטור הזה? מנצור? אם מנצור היה מועמד לראש הממשלה ומציע לבנט תפקיד וכספים ותקציבים, ייתכן שגם איתו הוא היה הולך. לא רק עם סער וכל האחרים. למה? שיש לך רצונות, עכשיו אתה מפעיל את השכל לפי התאוות שלך. התורה אומרת, תהיה הפוך. יש אמת, תדבק באמת. יש בורא לעולם, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. מה שתתרץ לא יעזור לך ביום הדין. כל התירוצים שתביא לא יעזרו לך ביום הדין. אם אתה מחלל שבת, אתה עבוד. אם אתה אוכל טרפות, אתה בבעיה גדולה. אם אתה עובד אלילים, אתה עבוד. אם אתה גנב גדול, תצטרך להחזיר בדם עד הפרוטה האחרונה כל מה שגזלת. זה שאתה לא מקבל, זה שאתה מכחיש, זה שאתה מתכחש, זה שאתה חי בדינייל, בהכחשה, לא משנה כהוא זה מה יעלה בגורלך. זה שאתה עוצה ביניים ואומר, אין כאן פגזים, לא נופלים פגזים. זה לא יעזור לך. מובן? אני אתן קצת זמן לשאלות לפני שנסיים, אם יש שאלות. בכל נושא, מה שדיברתי, מה שלא דיברתי, אשמח לענות. מה הרב חושב על רבני צוהר?
אני לא כל כך בקי במי הם רבני צוהר, אבל ממה שהבנתי מרבנים גדולים וקשרים, הם לא מספיק חרדים. אי אפשר לסמוך על רמת הדת שלהם. הם מקלים בדברים שהתורה מחמירה בהם. ואם זה נכון, מה שהרבנים הגדולים פה בארץ שמכירים אותם טוענים, אי אפשר לסמוך עליהם בכלום. מי שלא מראה בפסקים שלו שיש לו יראת שמיים ועקביות, אי אפשר לסמוך עליו בכלום. אם אתה רואה אדם שאוכל חצי טרפות אצלו בבית, סביר להניח שהוא גם מחלל שבת בסתר, סביר להניח שהוא עושה גם עוד עבירות. כיוון שרואים אצלו זלזול ביראת שמיים. למשל, אם אתה רואה חרדי שיכול לשבת בשולחן עם רפורמי, אי אפשר יותר לסמוך על החרדי הזה בשום דבר. אי אפשר לאכול אצלו יותר בבית, אי אפשר להתחתן איתו, אי אפשר כלום לסמוך עליו, אי אפשר לתת לו להיות חזן. אם הוא יושב עם ההומו הרפורמי שנשוי לבעל שלו ולא מאמין בבורא עולם ולא מאמין ביציאת מצרים ואין לו בעיה לנגב איתו חומוס, זה מראה לך מי הוא. אמור לי מי חברך ואומר לך מי אתה. אם אני יושב עם ראש המאפיה פה שהוריד איזה 70 איש רצח אותם ונגב איתו חומוס במסעדה ויתחבק איתו וישים תמונה בפייסבוק, ברור לך שאתה כבר לא יכול יותר להקשיב לי מרגע זה והלאה, נכון? אז אני לא, שוב אני חוזר, אני לא מכיר אותם, לא, אני לא חי בארץ, אני לא יודע מה הפסקים שלהם, אבל רבנים גדולים מאוד פה בארץ. בעלי עסקים פורשים מהרבנות המסורתית והם באים לצוהר. אני אגיד לך מה העניין. יש להם תעודה עם דגל המדינה. קודם כל אני אגיד לך מה, תראה. מה שאנשים עושים זה לא כלום. הם אומרים שהמשגיח כל הזמן שם. לא, קודם כל אני אגיד לך עוד פעם שוב. מה שאנשים עושים זה לא אומר כלום. תשמע, אני היה לי חבר תימני אחד. הוא יום אחד אמר, נמאס לי לשלם על ההשגחה. מה אני משלם למשגיח, יושב פה לא עושה כלום כל היום, בשביל שיסתכל אם אני, אני תימני מבית, אני אמנם חילוני, אבל אני אוכל כשר, אבא שלי אכל כשר, סבא שלי היה מורי בתימן, אני לא צריך אותם. מי שסומך עליי, יסמוך עליי. ביטל את הכשרות. כלב לא נכנס לו למסעדה. עברו 3 שבועות, אף אחד לא בא, אין כשרות. איפה תעודת כשרות? אין. פתאום הוא הבין, אבל הרבנות, הרבנים בניו יורק אמרו לו, תעוף לנו מהעיניים, לא רוצים להתעסק איתך יותר. אם ביטלת את הכשרות, לא רוצים להתעסק איתך. מה עשה? מצא איזה רב קונסרבטיבי, שילם לו על תעודה פיקטיבית, ושם בחלון, וחזרו הדתיים לאכול אצלו. הבנת? זה הכל בלוף, מה? תעודה לשים, חתכת נייר? אם המשגיח עצמו הוא ירא שמיים ובאמת משגיח ומנקה תעלים מתולעים וזה, ומשגיח שהבשר יהיה כמו שצריך, ומשגיח שם על הגויים, הגויים יכולים להחדיר לך כל מיני דברים שם, אתה לא יודע מה הם שמים באוכל, כבר היו דברים מעולם, אז אפשר לאכול שם. ואם אין שם השגחה של אדם חרדי ירא שמיים, תעודות זה כלום, צריך לדעת. למשל, אני, אם בא למסעדה, זה אדם שאני מכיר אותו ויודע שהוא חרדי עדוק, ויש לו יראת שמיים, אין לי שום בעיה לאכול אצלו, ואני גם לא צריך לבדוק מי נותן לו השגחה או לא, או כשרות, או מי נותן לו חותמת. אני אישית מכיר שזה אדם ירא שמיים, לומד תורה, מקפיד על קלה כבחמורה, זה כמו שאני בא אליו הביתה, הוא יביא לי עכשיו רוף, מה, אני לא אוכל אצלו? אז מה, אין לדבר סוף, אז אתה לא יכול לסמוך על אף אחד יותר. יש גדרים בזה. אבל אני שוב אומר, יש גם בעיות שיש לך ארגון מסועב כזה, כמו הרבנות, יש ליקויים. בכל ארגון גדול יש ליקויים. ולפעמים יש שמשלמים יותר מדי כסף, ואנשים מתרעמים, ומרגישים שיורדים לחייהם, ויש להם סכסוכים, ולפעמים לוקחים להם את הכשרות, אז הולכים למישהו אחר, שזה יותר זול. אבל זה לא בטוח שזה טוב. הבנת? לכן אין מה להתפתות. צריכים לדעת בוודאות שאנחנו משגיחים לדעת כשרויות הכי טובות שיש, לא מתפשרים על סתם רבנות. כי אפילו רבנות, אנחנו לא יודעים כל האנשים שעובדים שם. אולי יש שם אנשים לא כל כך חרדים, אולי הם לא כל כך אמינים, אולי הם באים לוקחים את הכסף והולכים למקום אחר, הם לא משגיחים בכלל. לכן יש כשרויות שהן ידועות כמאוד קפדניות. וזהו, וברגע שאתה יודע שההשגחה שלנו של המקום הזה, אין מה לפחד. טעות הכי קטנה, לוקחים להם את הכשרות. אז אפשר לסמוך עליהם, כן. ששש.
כשאני אומר מה שכתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת ונכרתה הנפש ההיא מהמאה, הכוונה אחרי כל הצ'אנסים שאדם קיבל וכל הגלגולים. כל עוד אדם מתגלגל, סימן שהשם עוד לא מחק אותו סופית. הוא נותן לו מבחן חוזר. למשל, אם אני רוצה עכשיו להיות דוקטור, למדתי לרפואה, למדתי, יש תאריך של בחינה כדי לקבל דוקטורט. באתי לבחינה, נכשלתי. אומרים לי, טוב, עוד 6 חודשים, יהיה עוד מועד, תבוא אז. באתי פעם שנייה, נכשלתי. אומרים, טוב, עוד 6 חודשים, יהיה עוד מועד. באתי פעם שלישית, עברתי, נהייתי דוקטור. זה המשל, מה הנמשל? אדם מתגלגל לעולם, נכשל, עשה עבירות, חילל שבת, גנה, עשה כל מיני דברים. לשון הרע, פריצות, חזר בגלגול של אדם, נולד כתינוק, חי עוד 70-80 שנה, נכשל. עוד פעם מתגלגל, עוד פעם מתגלגל. כל עוד הוא מתגלגל, הוא עוד יכול להציל לעצמו את העולם הבא. ברגע שהקדוש ברוך הוא יחליט, נגמרו אצלו הגלגולים, והרי אנחנו לא יודעים, אולי זה הגלגול האחרון שלנו. אנחנו לא יודעים, יש לנו עכשיו אקדח על הרקה. אם זה הגלגול האחרון, ואנחנו מחללים שבת ונפטרנו, אנחנו עבודים לעד ולעולמי עולמים. כי זה פסוק בתורת בורא עולם. נכרתה הנפש ההיא מהמאה, אני קוראת אותו, אין לו חלק לעולם הבא. הרמב״ם כותב, מות בעולם הזה יומת לעולם הבא. לא, הרמב״ם אומר, נכרת ועובד לעד ולעולמי עולמים. דברים נוראים, צמרמורת בכל הגוף. על כמה שטויות שנוסע במכונית לקפיטריה, או לאיזה משחק כדורגל מטופש, או שלוחץ על השלט של הטלוויזיה מהבוקר עד הלילה. על כמה תענוגות מטופשים הבן אדם ישלם לעד ולעולמי עולמים. הוא יערוק את עצמו, מה הפסדתי מהחילולי שבת שלי? הבנת? אבל אם הוא יתגלגל שוב, קודם כל מי רוצה מבחן חוזר? אדם הלך, לקח 50 שיעורים נהיגה, נכשל. עוד פעם צריך, עוד פעם ועוד פעם, זה כאב ראש גדול. להתגלגל לעולם זה לא פרס, זה עונש. זה מבחן חוזר, מבחן חוזר זה עונש. אמנם יש בזה טוב שאפשר עוד לתקן, אבל היה עדיף במבחן הראשון לעבור. לכן אנחנו לא יכולים לשחק באש. לכן בהלכות שבת מחמירים עד הקצה. בפוסקים, כל דבר שלא בטוחים אסור. למה? מי יכול לקחת סיכון? אם זה חילול שבת, הלך עלינו, על כל עם ישראל. מביאים לך עכשיו איזה דבר מסוים, איזה לייזר, לא יודע, נדלק, על ידי מחיאות כפיים, כל מיני, יש לך קוף מעולף, אתה מסמן לו עם האצבע, הוא יודע לקפוץ להדליק את האור, מותר ליהנות מהאור, אסור. יש שאלות קשות שלא היו בדורות הקודמים, לא היה לייזרים, לא היה מחיאת כפיים ואור נדלק, לא היה חיישנים במדרגות, כל מיני דברים, גם שעון שבת פעם לא היה. זאת אומרת, יש נקודות שברור שזה מותר. ויש נקודות שברור שזה אסור, ויש הרבה נקודות שזה לא שחור ולא לבן, זה אפור, לא בטוח. אז כיוון שאנחנו לא יכולים להסתכן, אז אנחנו מחמירים. עדיף להחמיר ולא לקחת סיכון ולהגיע לגן עדן אקספרס, מלקחת סיכונים על כמה דברים מטופשים ולגלות שסגרו את דלתות המטוס ונשארנו בחוץ. כן? בן אדם עכשיו עם כל הבידודים והקורונה, אומרים לו תעשה בדיקה כזו ותעשה בדיקה, אומר לו זה יספיק, מאיפה אתה יודע? הנה אחד שאמרתי לו, אתה צריך ככה ואתה צריך, עשה הכל חוץ מאחד, הגיע לטיסה, לא העלו אותו. עכשיו הוא תקוע, יש לו עסק, הוא צריך לחזור, יש לו קליינטים, מחפשים אותו. מה, למה להסתכן? לא כדאי להסתכן. אדם בכביש נוסע, יש עקומה שמאלה, יש איזה מסעית מעצבנת לפניו, הוא רוצה לחסוך 2 דקות, דקה מהנסיעה, רוצה לעקוף אותו, משתגע, אבל אין שדה ראייה. הרבה טיפשים בכל זאת עוקפים, מסתכנים. יבוא עכשיו איזה אוטובוס ממול, הלך עליך, נמחקת לאלפי חלקים, תתפרק. בשביל לחסוך דקה הוא לוקח סיכון של 1 ל-100 או 1 ל-50 שהוא יתפרק לחתיכות. זה אדם חכם, אין טיפש יותר ממנו. אדם חכם שעה גם יתעכב אחרי המסעית, ולא ייקח סיכוי של 1 ל-100 שיופיע לי רכב ממול וייכנס בחזיתית. אבל אתה רואה,
שאנחנו פועלים מאינסטינקטים מטופשים, מחוסר סבלנות, מחוסר אמונה, מחוסר הבנה, אנחנו עושים הרבה שטויות. כמה שאדם לומד יותר תורה, הוא יותר שקול, הוא יותר חד. כמה שהוא מקפיד יותר בכשרות, הוא יודע להבדיל בין טוב לרע. הוא יודע מה השם אוהב ומה השם שונא. הגול האולטימטיבי של האדם, התכלית האולטימטיבית של האדם, להיהפך לקדוש ברוך הוא קטן. מה פירוש? כל מה שהשם אוהב, אני אוהב. כל מה שהוא שונא, אני שונא. כל מה שהוא רוצה, אני רוצה. כל מה שהוא לא רוצה, גם אני לא רוצה. אם הגעת למצב הזה, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא, כן. אחד הדברים באמת הקשים ביותר שיש בדור הזה, אחד הניסיונות הקשים, זה העצלות. למה? כיוון שהחיים במשך הדורות הלכו ונהיו יותר נוחים מבחינה חומרית. יש תנורים היום, יש גז, יש מזגנים, יש מכוניות, יש מכונת כביסה, יש טלפונים, זה חוסך לך אלפי שעות בחודש, כל מיני דברים, אתה יכול להפקיד צ'ק בטלפון, אתה כבר לא צריך לרוץ, לא צריכים להביא מים מהבאר, לוחצים על כפתור יוצא מים, לוחצים על כפתור המים מתחממים. הקדוש ברוך הוא הקל עלינו אלפי אחוזים את החיים. יש ניירות טואלט, יש שירותים, לוחצים, המים נפתחים. אתם יודעים איזה חיים היה לפני שתי דורות? אנשים התרחצו בבוטקה. שמעתי שהמיליארדר תשובה, יצחק תשובה, בנערותו, בנתניה, התרחץ בבוטקה עם צינור. צינור, אתם מכירים את הצינורות ששוטפים את המכוניות? לא היה להם אפילו מקלחת. זה לפני דור שניים, כשהוא היה נער, 50 שנה, לא יודע כמה. התרחץ עם צינור. למה? זה היה מציאות. אנשים לא היה להם חשמל, לא היה, היו עם משפך מתרחצים. היו ממלאים משפך וככה שופכים, היו יורדים מים קצת על הראש, שמים קצת סבון. היו תקופות שגם סבון לא היה. היה תקופות שלא היה שמפו. תקופות שאדם רצה ללכת לשירותים בשתיים בלילה, בסיביר, ברוסיה, באוקראינה, בכל מיני מקומות, נחשים, עקרבים, שלגים, רוחות, סופות. אדם צריך בקרח לעשות עכשיו את הצרכים שלו, הוא מחליק, נופל על הקרח, באו לו רוחות בפרצוף, הוא אחר כך צריך לחסות את זה. אתם יודעים איזה חיים היו קשים? ואדם רוצה עכשיו מים. היו הולכים רחוק לאגם, לסחוף את המים, עולים בערים. אבל האדם, כיוון שהוא כל הזמן היה עבד, עובד קשה, עובד קשה, אז אף אחד לא מפונק. נשים עשו כביסות בידיים, סחבו על עצמם, הלכו לנהר, חזרו, עבדו קשה, הפכו את הלחמים בידיים. הכל היום זה קיצורי דרך. כיוון שהאדם מתרגל שדברים נעשים ברגע על ידי לחיצות כפתור, מצד אחד זה הקל לו על החיים, מצד שני זה הפך אותו לפרימדונה, עצלן, אין לו כוח לקום מהכיסא. יש אנשים, הם יושבים, הם מגיעים עכשיו הביתה בערב, 6-7 בערב, האישה עוד לא הגיעה, נגיד שהיא בסופרמרקט, עכשיו הוא מת להכין לעצמו כוס קפה, מת. יש לו תאווה אדירה לקפה עכשיו, במיוחד שהוא כזה, המנמנם כזה, אבל הוא אומר לו, תכף אשתי תבוא. הוא לא יקום עכשיו, ילך 10 צעדים מהסלון למטבח, ילחץ על הקומקום המחם, ימתין דקה שהמים יורתחו, ישים כפית, ישפוך, כל הסיפור, 3 דקות, לא, הוא לא יעשה את זה. הוא יושב עכשיו שעה, נו איפה היא הנודניקית הזאת? אוף, כמה פעמים אמרתי לה לא ללכת בערב לסופרמרקט. מתקשר, איפה את? עוד מעט הוא מתגרש על הכוס קפה הזה. מרוב עצלות. אז קודם כל, איך מתמודדים עם זה? למדים שבורא עולם לא אוהב אנשים עצלנים. אדם לעמל יולד. בעצם זה שאתה עצלן, אתה חוטא. תתחיל להבין. כמו שגאפתן הוא חוטא, וכעסן הוא חוטא, וקמצן הוא חוטא, אותו דבר, עצלן הוא חוטא. לא קם בבוקר בזמן, חוטא להשם. לא עושה, לא משקיע בלימוד, לומד חפיף, חוטא. והעצלנים לא מגיעים לכלום. מעולם לא מצאנו עצלן שנהיה תלמיד חכם. אין כזה דבר. היחידים שנהיו גדולים בתורה זה אנשים חרוצים שהשקיעו עשרות אלפי שעות
ונהיה מהם מה שנהיה. אין, אף פעם לא מצאתי אחד שלומד קצת עם סיגר במסגן ויצא ממנו משהו. אין, אף פעם לא ראיתי צדיק שמתעורר ב-10 והולך לבית כנסת 10:30 בשטיבל. שעה 12, משה, איפה אתה? הפועלים פה עומדים. מה עכשיו, 12? הוא עוד בבית כנסת. אז פעם אחת ימציא לך, אני סובל מהבטן, הייתי בשירותים, פעם שנייה היה לי מקרה חירום, פעם שלישית לקחתי את הילדים לגן, באיזשהו שלב התירוצים ייגמרו, כן? עזוב, מעצלות לא משיגים כלום בחיים. דרך אגב, זה לא רק אצל החרדים. אני הכרתי פעם איזה אחד, אדם מאוד מאוד גס רוח, מושחת ונוכל. אבל הייתה לו מעלה אחת. היה מאוד חרוץ. מה פירוש? לפעמים הוא היה מתקשר אליי 7:00. 7:00 הוא כבר במשרד. איפה אתה? אני בעבודה. מה? כבר אתה ב7:00? הוא מתפלל, לא מתפלל, הוא לא היה דתי. אבל היה כל בוקר קם מוקדם, 6:30, 6:15, קם, מתלבש, דק, נוסע למשרד. עובד, כל היום, עובד. היה לו הצלחה גדולה בעסקים, אבל מה הבעיה? שהוא היה גנב ונוכל ורמאי ולוקח ולא משלם ולוקח הלוואות ולא משלם ומשחק משחקים. אז מה קרה בסוף? ביום אחד הוא החליט לעלות לעשות עלייה לארץ. כל הכספים שהוא גנב מהאנשים, כולל אנוכי, היה לו איזה בוכתה של כמה מאות אלפי דולרים שהוא גנב, הגיע לכאן לארץ, אמרו לו יש מפעל לעופות למחירה. מכרה זהב, לא ידע מה לעשות בארץ. הלך קנה את המפעל הזה, כל הכספים שהוא גנב שילם שם, עובר כמה ימים, מגיעים לו בריונים רוסיים, קרחות, קעקועים, ולדימיר ואלכס. שלום, מי אתה? קוראים לי כך וכך. מה אתה עושה פה? קניתי את המפעל. קנית את המפעל? שמעת? קנה את המפעל. מטומטם, המפעל הזה שייך לבוס שלנו. הבן אדם לקח הלוואות מהשוק השחור, הוא חייב לנו כך וכך מיליונים, יש לך 48 שעות להעיף מפה את כל מה ששייך לך, אם לא נשרוף אותך ואשתך והילדים שלך ביחד. כל מה שגנב הלך לוולדימיר ואלכס. כל מה שגנבו כל הנוכלים, הלך למיידוף. מיידוף, דבר אחד נגיד לזכותו, סוף כל סוף הוא נפטר לפני שבוע, שבועיים, שהוא בא לחקירה ב-FBI וב-IRS, מס הכנסה של אמריקה, אמרו לו, יש לך אלפי מעלימי מיסים שהשקיעו אצלך ולקחו 12% שנים בלי להצהיר על זה במיסים, מלביני און. תן לנו את הרשימה ואנחנו נותנים לך סוויטה, 5 כוכבים, לא תהיה בכלא רגיל. סוויטה, כמו שהתרגלת לחיות בארמונות שלך. סוויטה, נעשה לך כביסה, הכל, טלוויזיות, אינטרנט, הכל יהיה לך. אמנם עם פיקוח, אבל היה לך חיים כמו שהיה לך. תן לנו את כל השמות של כל האנשים, ואנחנו מסדרים לך, אתה הרי לא יוצא, אתה יש לך 150 שנה מאסר. עד יום מותך תחיה כמו קינג. מה שתבקש תקבל. למה? הם יוציאו מאות מיליארדי דולרים מכל אלה. כנסות, מס, איומים, מס. מה הוא ענה להם? גם פה השם ניסה אותו. אמר, אני כבר פגעתי בכל כך הרבה, כמעט כל הלקוחות שלו היו יהודים. הרבה ישיבות, בתי כנסת, דתיים. אמר, והרבה גם גויים וחילונים, כל מיני משקיעים. עוד היו מתחננים אליו לקחת את הכסף. אומר, רגע, אני אגיד, I'll give you an answer next week. I'm not sure right now I need more money. Please, Mr. Madoff, I have to invest by you. I heard you paying on time. No, no, no. Next week call me. I'll let you know. קיצור, היה שחקן. איך אומרים, כמה שאדם אתה נותן לו לרדוף אחריך, הוא יותר מתחנן. הוא אומר, תראה, הוא בטוח אמין. אם הוא היה נוכל, הוא היה רץ אחריי לתת לו את הכסף.
אבל הוא לא אומר לי, לא, אני לא צריך עכשיו, אין לי השקעות כרגע, תחכה, תבוא עוד חודש. זה מאוד מאוד טריק יפה. אז מה קרה? אז הוא אמר להם ככה. הוא אומר לה, לא מספיק פגעתי בכל כך הרבה אנשים תמימים, חפים מפשע. איבדו אצלי את כל מה שחסכו, כל החיים שלהם נהרסו. אתם רוצים שגם אני עכשיו אתן לכם את השמות שלהם, שתלכו, תכניסו אותם לבית סוהר? אני, תכניסו אותי בצינוק, בעינויים, איפה שלא תכניסו אותי, לא נותן לכם שם אחד. זה אולי יציל אותו בשמיים, הדבר הזה. רוב האנשים לא היו עומדים בניסיון האלה. אתה יודע, אדם מפונק, הוא היה חי ברמה של שייח סעודי. מכונית רולס רויס, מכוניות ספורט, מגרשי גולף, מלא משרתים, מאות עובדים בשבילו, בתים בכל העולם, מטוס פרטי. אף אחד לא חי בכזו רמת חיים, זה בודדים. והציעו לו להמשיך לחיות בכזה, והוא לא יודע כמה הוא יחיה, אולי הוא יחיה עוד 20 שנה. הוא יחיה, ייהנה מהחיים, לא יסבול יום אחד. אמר, אני אסבול, זה יחפרה על מעשיי. לא נתן להם שם אחד. היטלר ימח שמו ושם זכרו, המפלצת הכי גדולה בעולם. מה אפשר ללמוד ממנו לחיוב? מהאדם הכי שפל שכנראה חי אי פעם פה. מה אפשר ללמוד ממנו? בזמן שהחיילים שלו נלחמו עם הקוזאקים הרוסים, והרוסים היו שוחטים אותם בשדה הקרב, הוא הלך לרופא שיניים לעשות טיפול שורש. טיפול שורש זה מאוד כואב. הופכים לפחות זריקה שתיים, אני ארבע, בשבילי ארבע, בשביל להרדים את המקום. מאוד כואב, יורדים לך לשורש, זה מפוצץ לך את המוח. הוא אומר לרופא, מה אתה עושה? הוא אומר, אני נותן לך זריקת הרדמה. הוא אומר לו, לא, תעשה את הטיפול שורש בלי הרדמה. השתגעת, מהכאבים אתה עלול למות, מרוב שזה כואב. נוגעים בנרב הכי קרוב למוח, אתה יודע מה זה? אי אפשר להבין את הכאבים. הוא עונה לו, החיילים שלי עכשיו מוסרים נפש בקרב להגן על המולדת. הם בבוץ, בשלגים, במלחמה הם הרוסים. ואני אשקף פה בחדר פה עם חימום, ואתה תיתן לי זריקת הרדמה? אז מה אני שווה? תעשה בלי הרדמה. ראיתי זה מופיע באיזה ספר המעשה הזה. אפילו מפלצת כזאת, היה לו איזה נקודה שאמר, כולם סובלים, אני אסבול יחד איתם. זה מיידוף, אותו דבר. אמר, כבר כל כך הרבה קברתי, גם עכשיו הרצחת וגם ירשת. לא נתן להם את השמות. מסכנים אלה, אם הוא היה נותן להם את השמות, אחרי שזה הפסיד 10 מיליון, זה 20, זה 30 מיליון, זה 30 שנה של עבודה נמחקו לו, ישיבות התמוטטו, בתי ספר, מה לא? עוד באים לך עכשיו שלטונות ארצות הברית, שהשלטונות פה זה בדיחה לידם. נאצים אכזריים כאלה, אין להם לב, אין להם לב, אין, לא קיים שם לב אצלם. ברגע שאתה מסתבך איתם, איך אומרים, אתה כבר היית מתפלל להשם שיקח אותך לגיהנום שלא תיפול בידם. מזרע עמלק, מי הם? האמריקאים, מי הם? הם ממוצא גרמני, הם ממוצא אירי, ממוצא בריטי, ממוצא הולנדי, זה האמריקאים, כולם באו מארצות עמלק. אתה לפעמים מדבר עם איזה אמריקאי נאצי, אתה רואה, הבן אדם הזה אין לו נשמה. אין לו. יש ביניהם כאלה אחלה אנשים, נחמדים, טובי לב, יש כאלה הרבה אוהבי יהודים, אבל כשאתה נתקל באחד מהרעים, אוי לך על היום שנולדת, שאתה נופל ביד שלו. איזה נורא והיום, אתה מדבר, מתחנן אליו שירותים, לא עונה לך בכלל. סיפורים שאנשים סיפרו לי מה הם עברו בבתי סוהר ובמעצרים ובכל מיני דברים, הם לא מסתפקים עד שלא קוברים אותך לכל הכיוונים. אז תאר לך מסכן כזה, שכבר נמחק לו 30 שנה מהחיים, הם עכשיו באים רוצים לתת לו עוד 20 שנה מאסר ועוד מיליוני דולרים כנסות, ולוקחים לו את הבית ומעקלים לו את המכוניות ואת החשבונות בנק. זה היה כזה אסון אם הוא היה נותן את הרשימה. זה אי אפשר במילים לתאר מה היה קורה לעשרות אלפי אנשים ומשפחות. והוא עמד בניסיון ולא נתן וסבל כמה שנים במאסר בלי תנאים, למרות שהוא התרגל לחיות כמו מלך. זה קשה מאוד
ליפול מההר גבוה לבור עמוק, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, חז"ל אומרים, אבל הוא עשה את זה. אז אתם רואים, אפילו השפלים האלה, יש להם איזה רגע של הברקה בחיים. למשל, יש פה בכנסת אחד, יובל שטייניץ. חילוני גמור. אבל בן אדם ישר, מעניין. יצא בן אדם ישר. פעם אחת, עשו קלטת, הרצל והציונות. חצי שעה רעיון איתו, על החרדים. אלא אין עורך דין יותר טוב עבור החרדים ממנו. ניפץ את כל המיתוסים החילונים, בתור חילוני. אם חרדי היה מדבר, מי היה שומע לו? אז חרדי, הוא מגן על החבר'ה שלו. הוא בתור חילוני, הפך את החרדים לפי אלף יותר טובים מהחילונים, דיבר על כל מה שקורה בחברה החרדית, דיבר על כל הבלוף החילוני וכל השלטון ומה הם מצפים ועל הכפייה החילונית וסיפר מה קרה פה בקומה, משהו מבהיל. אם לא היית רואה תמונה והיית שומע את זה בדיסק, היית בטוח שזה ראש ישיבה פה מדבר. או שזה הרב בן פורט או משהו, כן? שהוא בקיא בכל ההיסטוריה. אבל הוא, בתור חילוני, בא ועמד, אמר, אנחנו הנוכלים. אנחנו הכובשים. אנחנו עם הכפייה החילונית. מבקשים פה מחרדים דברים שאם הם היו מבקשים מהחילונים, היו מתרעמים עליהם בלי סוף. אני אומר לכם, כדאי לכם לראות את הרעיון הזה איתו. הנה לך חילוני ישר. בן אדם ישר. אמת זה אמת, שקר זה שקר. אז למה הוא לא שומר מצוות? אם הוא ישר, מספיק שהוא יקרא את הספר הזה, איך הוא יוכל לחיות נגד בורא עולם? התשובה, תאוות. למה מעשן מעשן? הוא הרי יודע שזה הורג אותו. הוא לא יכול להתגבר על התאווה. למה אדם ילך עם גויה אלמונית, שא' אולי יקבל מן המחלה ויגמרו לו החיים, ב' אולי יכניס אותה לרעיון ויהיה תקוע עם ילד גוי וישלם מזונות כל החיים, ג' אולי תחלוב אותו עכשיו ותרד לחייו ותטען שהוא עשה לה כל מיני דברים, יש אמונה בה? למה הוא לוקח כאלה סיכונים? תשובה, תאווה של רגע, חצי שעה, על זה הוא מוכן את כל החיים שלו לסכן. אז זה לא אומר שהוא לא מבין שזה לא טוב. לפני תשאל אותו, מה אתה עושה? מטומטם. כל החיים שלך יהרסו, עזוב דת עכשיו, גם תקבל עוד עונש משמיים. אבל איך אתה מסתכן כזה דבר? כל מיני טמבלים ששולחים כל מיני הודעות באינטרנט או בוואטסאפ וזה, אחר כך נהרס להם החיים. איך זה? תאווה של רגע. השכל אומר, אל תעשה. הדחף של היצר הרע, תמיד הוא עושה הפוך. וככה אנשים מתמוטטים. מתי אדם מקבל כוח להתמודד נגד היצר הרע ונגד התאוות הרגיעות? רק כשהוא לומד תורה. רק כשהוא שקוע בדרשות, בלימודי מוסר, לומד הלכות, לומד גמרא, משקיע, מנקה את עצמו מעולם התינופת, מכל האינטרנט המזוהם. התורה זה תבלין. כתוב, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. התורה זה אנטיביוטיקה נגד היצר הרע. וכמה שאדם יהיה יותר שקוע בתורה, ודרך אגב אתם רואים שגם חרדים שהיו בצעירותם תלמידי ישיבה והיו צדיקים גדולים, והיו העילויים שבישיבות, אחרי שהם נכנסו לעולם הביזנס או לעולם הפוליטיקה, הפכו לאנשים מושחתים. והם כבר לא ישרים, והם כבר לא צדיקים, ותפילה זה לא תפילה, ולימוד זה לא לימוד, ויושר בכספים זה לא יושר, ושמירת העיניים ושמירת הצניעות זה כבר לא מה שהיה. מה השתנה? רק דבר אחד, הפסיקו ללמוד תורה. הם עסוקים כל היום בפוליטיקה, בביזנס, בפגישות. ברגע שבן אדם מפסיק ללמוד תורה, גם אם הוא בא במשפחה הכי מיוחסת שיש בעולם החרדי, תוך שבועות הוא יורד ב-80% ברמה. ומה הראיה? יש כזה דבר שנקרא בין הזמנים בישיבות. כל כמה חודשים הישיבה יוצאת לחג, פסח, 3 שבועות, סוכות, 3 שבועות. רק הישיבה נסגרת והם יוצאים לחופש, אתה בא אחרי שבועיים, אתה רואה איזה ירידה דרסטית ברמה של הבחורי ישיבה. דרסטית. מה קרה? השבועיים האלה שהוא לא למד 10 שעות תורה ביום, נותנים את אותותם. אתה כבר רואה בלבוש, אתה רואה בדיבור,
אתה רואה כבר שהוא נכנס למקומות שלפני זה הוא לא היה מעיז לדרוך בהם, כבר הוא לא מברך כמו שצריך. לא שהוא נהיה בן אדם רע, פשוט מאוד, הוא הפסיק לקחת אנטיביוטיקה, הזיהום התחיל לגדול. חזר לישיבה, שבוע בישיבה, הכל חזר לצדיקות הקדומה. זאת אומרת, אם יש לך יום אחד בחיים שאתה לא לומד, ודאי דרדרת באותו יום. ודאי, אין שאלה פה בכלל. יום אחד אתה לא לומד, אתה מדרדר. שבוע אתה לא לומד, אתה כבר בסכנה, הנשמה שלך בסכנת השמדה. חודש לא למדת, כנראה שהלך עליך. מפה כבר אתה יכול להפך למחלל שבת. כל הדברים שאנחנו רואים, תזכרו, בסופו של דבר הכל מתחיל ונגמר בכמה אתה מחובר לתורה. תודה. אם אתה מחובר לתורה, רוב הסיכויים שלא תעשה דברים טיפשיים ושטותיים ועבירות. הפסקת עם הקשר עם התורה, אתה מתחיל לדרדר. ושמישהו מדרדר, איך אומרים, השמיים הם הגבול, במקרה שלא התהום, זה אפילו לא הגבול. אין לדבר סוף. דברים שאנשים שהיו פעם בישיבות עושים היום, קשה להאמין בכלל. יש פה כמה בארץ שהם מראשי המתואבים, מהמצעדי תואבה וזה, וחלק מהם בילדותם היו דתיים, והם נשואים גבר לגבר, וכל שנייה אתה רואה את הפרצוף התמה שלהם בטלוויזיה, איך הם מתגאים, שמים את הבת, הוא על התפקיד של האישה הוא. והוא אומר, אני שהייתי ילד, יראה לי איזה מישהו קטע, שהייתי ילד, הלכתי עם סבא שלי לבית הכנסת, כל השירים שאני שר היום, זה הכל בזכות הבית כנסת. ומה יצא ממך? תמה הכי גדול בעולם, במדרגה הכי גרועה בגיהנום, אתה תגמור למאות שנים. מה זה? משכבי זכר, תועבה, עונש מוות בסקילה וקראת לנשמה. ויש פה מאות אלפים כאלה בארץ. שטיפת מוח מסיבית לדרדר את כל הנוער להצטרף למצעדי התועבה ולמנהגים שלהם. היום אתה שולח ילד לבית ספר חילוני, זה לזרוק אותו למדורה בלג בעומר. תפוס את הילד, בום, מעיף אותו לתוך האש. זה בדיוק אותו דבר. הסיכוי שיצא משם שלם מהמדורה הוא אחד למיליון. הסיכוי שהוא יצא מבית ספר חילוני נורמלי, עם יראת שמיים, עם ערכים, הוא אחד למיליארד. רוב הסיכויים שהוא יגמור או כהומו, או כאוהב מחבלים, רוצחים וכו', או אוהב כל מיני אנשים מתואבים שעושים דברים יותר גרועים, ויבגוד בעם שלו ובבורא עולם. זה רוב הסיכויים שככה הוא יצא משם. וגם יש מאוד סיכוי גדול מאוד שהוא יבוא ויגיד לך, אני החלטתי להחליף את המין שלי, החלטתי להיות אישה, או החלטתי להיות גבר. זה קורה לאלפים פה עכשיו, אלפים, יש עכשיו תופעה נוראית, כל יום איזה מישהו כזה הופך את עצמו לאיש או לאישה. פה, דברים שלא נתפסים פה בשכל. איפה היה בזמני כאלה דברים? מי שמע על כאלה דברים? שאנשים ילכו יעשו ניתוחים ויהפכו לאישה, קורטים איברים. ומה עושים פה בתשקורת? כל הכבוד, מעריכים אתכם, מחזקים אתכם, אשריכם, איזה דוגמה טובה אתם. אתם יודעים למה? אמרתי לכם למה. אוכלים תולעים כל היום, אוכלים טרפות, אוכלים נבלות. האנשים הכי טמאים צדיקים ביניהם, והאנשים הכי צדיקים רשעים ביניהם. זה המציאות. וזה המציאות. תראו, פעם למשל, מי אכל לא כשר? מה, אנחנו גדלנו חרדים? מה, אנחנו היינו אוכלים חזיר? היינו אוכלים בשר לא כשר? איפה היה כזה דבר? חלב עם בשר? שרימפס? איזה חילוני אכל כאלה דברים? אחד לאלף אולי. מה היה פגעל כאלה דברים? אנחנו גדלנו לא חרדים, לא כלום, ולא אכלנו חמץ בפסח, לא אכלנו צ'יסברגר, לא אכלנו, אתה יודע, היה לנו כבוד לדעת. נכון, לא היינו בישיבות, לא זה, אבל היום אין את זה יותר, זה. אנשים לא יודעים על מה אתה מדבר בכלל, כן. מה הניסיון שקדוש ברוך הוא מעמיד בן אדם מה הוא צריך לעשות? הוא חייב קודם כל להתגרש, הוא לא יכול לחיות איתה עוד דקה, כי כל שנייה זה איסור.
והילדים הם באמת לא ילדים שלו. אם הוא יכול לגייר אותם והם ישמרו מצוות, מצווה, או לפחות מציל אותם, יישאר להם אבא. אם הם לא רוצים להתגייר, אין לו מה לעשות הרבה איתם, מלבד שהוא צריך לשלם להם מזונות עד שהם יהיו עצמאים. אף על פי שהם לא ילדים שלו מבחינה רוחנית, הם ילדים שלו מבחינה ביולוגית. ולכן הוא מחויב לתת לאישה הגויה את כל הצרכים שלהם עד שהם יהיו עצמאים. ודרך אגב, גם על זה, גם זה זה עונש, שהוא צריך עכשיו לשלם לילדים, שהוא מבין שבכלל לא ילדים שלו, ובעולם הבא הם לא מתקשרים אליו. אין מה לעשות. אתה חי עם התוצאות וההשלכות של המעשים שלך. אין מה, אדם הביא ממזר לעולם מאישה נשואה. 40 שנה הוא סובל מהבושה הזאת. כולם אומרים, הנה, זה ממזר, זה ההוא בגד עם אישה נשואה. כולם מדברים, זה נורא. הוא כבר נהיה חרדי, זקן, תפילין, מתפלל בנץ, לומד תורה, כותב ספרים, ועדיין אנשים מדברים, זה יש לו אישה, ילד מאיזה אישה נשואה. בושה נוראית, או שהביא ילד עם איזה ערבייה, או לא יודע מה, והוא בכלל עכשיו בחמאס, והוא בכלל צדיק, ואומרים לו, יש לך בן מחבל. זה בושה גדולה, כן? אין מה לעשות. לא תמיד אפשר להציל את הגלגל ולהחזיר אותו אחורה. בעיה? בעיה, יש הרבה בעיות. אדם שעשה השקעות לא נכונות, נמחק לו הכסף, בעיה. הוא לא יעשה ככה ויחזור לו המיליונים. אין מה לעשות. לגבי החיים וההתמודדות, במיוחד לאנשים שהם גם עובדים וגם רוצים לנהל לו חום החיים ובאמת להתקדם מהבחינה הרוחנית, החיים, לאט לאט כשבן אדם, ככל שהוא מתבגר יותר, הוא מגלה שיש כמויות של הסחות דעת שנכנסים לחיים שלו באופן טבעי. ובתוך כל זה, אם לרב יש עצה ממוקדת, איך כן עדיין לסדר, יש לנו סך הכל 24 שעות. תראה, אדם צריך להשתדל שרוב זמנו יהיה מושקע בתורה, לימוד תורה, חזרה, סוגיות, דף יומי, הלכות כל יום. זה צריך להיות בראש מעייניו. כמובן, יש ילדים, יש פרנסה, יש מטלות, יש כל מיני עניינים. צריכים לישון, צריכים להתפלל, יש הרבה דברים. אדם צריך כל הזמן לעשות חשבון, כמו מנהל חברה. איזה פועלים להביא היום, איזה לשלוח הביתה, כמה שעות יעבוד, איזה מכונות להפעיל, איזה לא. כל הזמן חושב. לייעל, לייעל. גם אדם צריך כל הזמן לחשוב איך לייעל את חייו. לומד עם מישהו לא כל כך מוצלח. מה פירוש? הוא מדבר הרבה דברים בטלים בלימוד. מתוך שעתיים לומדים שעה ורבע. 45 דקות מתבזבזים על ביבי ועל בנט ועל כל השטויות. תחליף אותו, הוא לא טוב לך. הוא שורף לך כל יום 45 דקות מהחיים ואתה עוד תקבל על זה עונש. כי בזמן שהגמרא פתוחה, לדבר על הצמאים האלה, אין ביזיון יותר גדול לקדוש ברוך הוא, שאתה מחליף את התורה הקדושה שלו בליצנים האלה, כן? אז לכן צריך לייעל. אז הוא יגיד לך, למה אתה עוזב אותי? תגיד לו, אני אוהב אותך, הכל טוב ויפה, יש לך יצר הרע, אתה מדבר הרבה על פוליטיקה, על שטויות. אני רוצה נטו שעה, יש לי שעתיים ביום, אני רוצה לנצל כל דקה. הרב יהודה צדק, רב ראש ישיבת פורת יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, למד איזה 30 ומשהו שנה עם איזה מישהו חברותה. שהוא נפטר, באו לחברותה הזה, אמרו לו, אנחנו רוצים שתגיד עליו הספד בלוויה. אתה מכיר אותו הכי טוב, למדת איתו 30 שנה. אמר להם החברותה, אין לי משפט אחד אפילו מה להגיד עליו. אומרים לו, מה? איך זה? אומר, שאנחנו התחלנו ללמוד, שהיינו צעירים, הוא אמר לי, אתה רוצה ללמוד איתי חברותה? אמרתי, בטח, מי לא ירצה, אתה העילוי של הישיבה. הוא אמר לי, בתנאי אחד, שאתה מתחייב לי שכל בוקר שאנחנו מתיישבים, נגיד, מתחילים בתשע, נגיד עד אחד כל יום, כל בוקר שאנחנו מתיישבים להתחיל ללמוד, פותחים את הגמרא, לא מדברים לעולם שום דיבור, שום מילה, בשום נושא, מלבד מה שכתוב בגמרא. אם אתה מסוגל לעמוד בזה, אני אלמד איתך. הוא אומר, למדתי איתו 30 שנה, אני לא יודע כמה ילדים יש לו, לא יודע מי זאת אשתו, לא יודע כלום עליו, לא יודע איך הוא מתפרנס, לא, שום דבר.
מילה אחת לא דיברנו מעולם חוץ מתורה. זה היה בדור שלנו, לפני 30 שנה, 20 שנה. אתה מבין מה זה? זה ייעול. הגיע למקסימום. אז אתה צריך ללמוד מהגדולים, תקרא הרבה ספרים על גדולי עולם, תקרא על החזון איש, תקרא על הגאון מווילנה, תקרא על חכם עובדיה, יש עשרות ספרים שיצאו עליו, תקרא על הבן איש חי, תקרא על הרב אלישיב, תקרא על כל הגדולים האלה, זה יביא לך חשק. כמו שלהבדיל מיליון אלפי הבדלות שקוראים על כל הכוכבים האלה מהוליווד הטמאים, זה מעורר הרבה אנשים ללכת גם להיות שחקנים, ולחכות את האור החיים שלהם, ולחכות את הלבוש שלהם, כי זה משפיע על האדם. משהו שומע וקולט, משפיע עליך. אז כל הזמן תקרא לצדיקים, תקרא, וואו, תתפעל, תראה מה זה, הרב עובדיה עמד 5 שעות על סולם, למד בספר עד 11 בלילה, הוא שכח שהוא על סולם התחיל ללכת, נפל, שבר את היד. איפה יש כאלה דברים? 5 שעות לעמוד על סולם בגיל 60 ולקרוא ולשכוח שאתה עומד על סולם ולהתחיל ללכת וליפול? אז אתה רואה, אתה אומר, וואו, מתי אני אגיע למצב הזה? חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? ככה חז"ל אומרים. כי אם אבותיי הם היו יותר ממני, אז ככה אתה צריך לעשות. אתה צריך להתפטר מהדברים הבטלים. כמובן, אני לא מדבר על טלוויזיה, כדורגל, כל השטויות האלה. זה כבר ממש עבירות. אדם שורף את החיים שלו בידיו. אני מדבר דברים בטלים, זה אפילו דברים, אתה יודע, שכביכול יש להם כאילו צד חיובי. אבל זה לא משתווה ללימוד התורה. זה לא משתווה ללתת תשומת לב לאישה ולילדים, או לעשות את מה שהשם באמת מצפה ממך. אתה מבין? אז זה... אני אומר לך, זה כל הזמן להגיש הצעת ייעול, כל יום. מה אני יכול היום לייעל? אתמול שרפתי על זה זמן, שרפתי על זה. אתמול הלכתי לרופא. איך לא לקחתי איתי ספר? שבתי שם שעה, הסתכלתי במגזינים המטומטמים שלהם. חבל, יכולתי שעה ללמוד, לחזור על כל החומר, הייתי לומד איזה 100 הלכות בזמן הזה. כל הזמן לייעל, כל הזמן. מה אני יכול לעשות? איך אני יכול? איך אני משתפר בלבוש? מתי אני אתפטר מהג'ינסים המטומטמים האלה ובמיוחד אלה עם החורים? מתי אני אוריד את הבלורית המטופשת הזאת? מתי אני אשמר מלראות דברים שאסור לראות, מסתכל על כל בחורה ברחובות? מתי אני אשמור על הפה ולא יוצא מילה, לשון הרע, ויזהר מה אני מדבר על האנשים? יש אין סוף מטלות. כמה שאתה משתפר יותר, גם עוזרים לך משמיים דרך אגב. הבא להתאר, מסיים לו. ככה כתוב, שעים בידו. מי שפתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. אם אתה תעשה את הצעד הראשון, תפתח לי, אני עוזר לך. אבל אתה חייב לעשות את הצעד הראשון, זה הכל תלוי בבחירה. הקדוש ברוך הוא מעולם לא גזר על אדם לעשות מצווה, ומעולם הוא לא גזר עליו לעשות עבירה. ברוך השם, אני חושב שמספיק להיום, סיימנו, נלך הביתה. גם כן, ברוך השם, יש ברכה במקום הזה, יוצא פה שיעורים טובים, אשריכם. בעזרת השם, מי שרוצה לרכוש ספרים, 2 ספרים ב-100, 1 60 שקלים, וכדאי מכספי מעשר לקנות ולחלק לקרובים שעדיין לא שומרים שבת. זה ספר שיהפוך את כל המשפחה. רק צריכים להתחנן להם לקרוא את זה, ואם הם מסרבים, לשלם להם על זה. אני עליי, הנה, כמה זמן אני ככה לקרוא את הספר? 4 שעות? כמה אתה מרוויח? 50 שקל, 100 שקל לשעה, עליי, 400 שקל תקרא את הספר. מתנה בשבילי. אתה מציל את הבן אדם. אני אומר לכם, אף אדם שיקרא את הספר הזה, אתם לא תכירו אותו. אחרי שהוא קורא את זה, תראה בכלל הסתכלות אחרת על כל החיים. לא בזכותי, זה לא דברים שאני המצאתי, זה פשוט דברים שאני ליקטתי מכל התורה, והשם עזר לי בטוב טעם בדרשות להביא אותם, וערכו את זה ועשו מזה ספרים. וזה טוב מאוד, כי זה יש גם דוגמאות מהחיים טובות שמעוררות את האדם לחשוב. היום בדרך לפה עצרנו באפולה, הייתי צריך לעשות שיחת טלפון ברחוב, היה רעש בפנים, היה צעקות, רעש. יצאתי שנייה, ישבתי על כיסא בחוץ, עברו כמה בחורים חרדים, בני 20-21, תפסו אותי ברחוב, אני בזכותך נכנסתי לישיבה, אני חזרתי בשבילך, אני חזרתי מהספר שלך, אני מההרצאה הזאת. כמה עברו ברחוב? 10 דקות לא הייתי שם. זה מה שהספרים האלה עושים. אלה היו אנשים חילונים לגמרי. אחד אומר לי, אם היית יודע איך אני הייתי, אני עכשיו כבר כמה שנים בישיבה. אתה יכול להציל
דורי דורות פה. אתה תופס בחור, הוא נכנס לישיבה, הוא נהיה בן תורה, הוא מתחתן עם איזה צדקת, מביאים 10 ילדים צדיקים, כולם בתלמודי תורה. דור אחרי זה נהיה כבר 100 נכדים, דור אחרי זה כבר נהיה 1,000 נינים, 1,000 לומדי תורה צדיקים שמסמכים את הקדוש ברוך הוא, ב-60 שקלים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקביה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.